לעובי הקורה באף סוגיה, אז אני מצהיר מראש, שברור שחלק מהדברים שאני הולך להגיד, אפשר להסביר אותם אחרת. כן, זה ברור, כאילו זה, אני לא אכנס לעובי הקורה, ואני אכנס במידה קטנה מאוד לחילוקים שהם חילוקים מקומיים, שקשורים למלאכה זו, מלאכה אחרת, והעיקר הוא רק להסתכל ממעוף המסוק או הציפור על התמונה הכוללת, ולראות מה למדנו, דברים מרכזיים שלמדנו, מקום שלמדנו, על כללי המלאכות, כללי המלאכות בשבת, מה שיש בידינו עד עתה, זה לא אומר שיש בידינו הכל, אבל מה שהשגנו בינתיים, אפשר למצות בינתיים, ולהביא דוגמאות. לכן, אני מבקש שתפריעו לי אחת משתי סיבות, זאת אומרת, אם תפסתם אותי בטעות חמורה, שגיאה ממש, לא שאפשר להגיד אחרת, אז תגידו, ואם אמרתי משהו ואפשר להביא עוד סייעתא, עוד דוגמה טובה שאתם מרגישים שיכולה להגדיל תורה ולהדיר, אז תעשו כמו התלמידים של רבי יוחנן במקרה הזה, בסדר? זאת הבקשה, ונתחיל. זה שאני מסתובב זה בגלל הרגל. קשה לי, לא יודע מה קרה שם. אם אמרתי מה תרג לי, חסדך, השם יסדין. בעזרת השם. טוב. אני רוצה להניח, ככה, קודם כל בכותרות, כללים שמציתי זה. אני חושב שבערך 10 כללים, חילקתי זה ל-13, אבל מהם קרובים מאוד, ואני בכל אופן השתמשתי בהגדרה נפרדת, כדי שנוכל לחדד את זה, אבל כ-10, 11 כללים שמציתי, נזכור. יש בידינו מלאכת הוצאה, למדנו אותה באריכות, ויש בידינו מלאכות של סידור הדפת. זה מה שבעצם יש לנו בינתיים. וקצת נגענו בשולי הדברים, הרב איתמר בשיעור הקודם, במלאכות הסתירה, מלאכות על מנת, קושר, קורא על מנת לתפור, מתיר, לקשור וכן הלאה. כלומר, המלאכות הללו, קצת נגענו בזה, אבל יש לפנינו עוד סוגיות. כשאני מדבר על כללי מלאכות היום, אני קודם כל אומר על מה אני לא מדבר, שנדבר בשבועות הבאים. יש כמה וכמה סוגיות שהן עדיין לפנינו, ולא עסקנו בהן. בדרך כלל כשנדברים על כללי מלאכות, דברים עליהם. אבל לא עליהם אני אדבר, כלומר, על הכללים הגדולים האלה, והכוונה לא על דבר שמתכוון, לא אדבר על דבר שמתכוון, ולא אדבר על מקלקל, סוגיה לפנינו, כן, זה כלל גדול במלאכות, ולא אדבר על מלאכה שאינה צריכה לגופה, אלא במקומות שבהם זה קשור לכללים שלנו, כיוון שגם זו סוגיה שעדיין יש לפנינו ושצריכים ללמוד אותה, וכסוגיה שכן למדנו ארוכות, אבל לא אדבר עליה בעלת אותו אופי, זה הסוגיה של מתעסק. כל הסוגיות הללו לא אדבר עליהן. בסדר? הם רובם לפנינו ומתעסק, התעסקנו עם עסוק היטב. אני כן אדבר על הכללים הבאים, קודם כל נמנה אותם, אחר כך נעבור עליהם לפי הסדר. כללים שלמדנו מתוך המלאכות, או שאלות, חקירות יסודיות, הגדרות יסודיות, שלמדנו מתוך המלאכות. שאלה ראשונה, האם מושג המלאכה מוגדר על פי המציאות, על פי הריאליה, או על פי מה שהיה במשכן? והכוונה בשאלה הזאת היא גם לעצם הגדרת המלאכות, למתת אבות מלאכה, וגם לתנאים שונים במלאכות, היינו דרך המלאכה, תכלית המלאכה, שיעור המלאכה, ועוד ועוד. האם הוא מוגדר לפי המציאות, כלומר, בעולם הריאלי, או לפי המשכן? כיוון שאתם יודעים שאני לא אוהב את השאלה הזאת, כבר אמרתי זה הרבה פעמים, כלומר, שאלה הראשונה, כיוון שאין לי כל כך אמון בזה שבאמת לומדים מהמשכן, אז אני מעדיף לתרגם אותה לשאלות הבאות, אבל לא יכולתי להימנע מלהניח אותה, כיוון שהיא בוודאי מצויה בחלל עולמה של תורה. אז מעבר לטעם האישי שלי, שמתי אותה כפי שהיא, אבל אני מעדיף לתרגם אותה, כאמור, לשאלות, שאלה, בעיקר לשאלה הבאה ושאלות נוספות. השאלה הבאה, האם האופי של המלאכה בשבת, מושג המלאכה בשבת, הוא אופי ריאלי, כלומר מלאכות בעולם, או אופי סמלי? כשאני אומר סמלי, אני מתכוון שבעצם מושג המלאכה הוא מושג מופשט, זו קטגוריה אידיאלית של מלאכה שבונים אותה באיזשהו אופן, או מקורות כלשהן. או שכשאני אומר מלאכה, אני מתכוון, זה מעשה ממשי במציאות, שיש לו השלכה, הוא משנה משהו בעולם, פועל משהו במובן המקצועי, ולפי זה אנחנו מעריכים את מושג המלאכה. זה שאלה שנייה. שאלה השלישית, האם מלאכה בשבת מוגדרת על פי המעשה, מעשה אדם, או על פי התוצאה שלה? מה שקורה בפועל, העיקר הוא מה שאדם עושה, או העיקר הוא התוצאה שאדם משיג. זאת השאלה השלישית, כמובן הכל יפורט עוד מעט, רק אני כרגע אומר את השאלות. שאלה רביעית, זה כל המושג של דרך מלאכה, שעסקנו בו באופן רחב, כלומר, עד כמה עשיית המלאכה כדרכה,
כן? זה תנאי משמעותי במלאכות, וכמובן השאלה היא גם למה, למה זה משנה באיזה דרך המלאכה נעשית, וגם מה פירושו של דבר דרך, מהי דרך מלאכה, כן? איך מעריכים, איך יודעים מהי דרך מלאכה. השאלה, שאלה חמישית, או העיקרון החמישי הוא העיקרון הידוע המרכזי של מלאכת מחשבת. לא אדון בו בצד הנגטיבי שלו, זה הכללים שלא נדבר עליהם, נתכוון ומלאכה שנה צריכה לגופה וכו', מקלקל, אבל אדון בו בצד הפוזיטיבי, כלומר באיזה מובן מלאכת מחשבת היא מגדיר חיובי של מלאכות, דיברתי על זה קצת בשיעור כללי קודם, ונוסיף בעזרת השם עוד כהנה וכהנה. שש, האם מלאכה כמושג, כקטגוריה, הגדרתי את המלאכה, ואז אני יכול לנוע איתה בעולם, ובכל מקום שבו אני מוצא אפיונים דומים מבחינת תיאור המלאכה, אז יהיה חייב כי עשיתי את המלאכה, בין אם משום אב, משום תולדה, או שמלאכה, או חלק מהמלאכות לפחות, מוגדרות רק בתחומים מסוימים, תחומים מוגדרים, ואין להם אלא מקומם, ושאתם כמובן נתקלנו בזה בעיקר, בגידולי, הגבלת מלאכות מסוימות בגידולי קרקע, שתיים שנמצאות בש"ס, בתלמוד, ואחרות שהראשונים דנים בהם, אבל אני שם את השאלה כשאלה כללית, עוד ניתקל בה בהקשרים אחרים. כלומר, האם, שוב, ככל שהמושג הוא מופשט יותר או תיאורטי יותר, הוא גם יכול, אפשר לחשוב עליו כשייך לתחומים רחבים יותר, אבל אם מושג המלאכה נולד, כן, מתוך מציאות ריאלית שיכולה להיות שייכת ל... את תחומי פעילות אנושיים מסוימים, תרבותיים מסוימים, חקלאות או דברים אחרים, אז יכול להיות שמלאכות מסוימות אין להם אלא מקומם ומשמעותם הראשונית ותו לא. בסדר? זה, וגם זאת שאלה שהיא שאלה חשובה בהגדרת המלאכות. שבע, האם כשאנחנו אומרים מלאכה, אנחנו מתמקדים רק או אך ורק בגיצור או עיבוד של חומר גלם שמשתנה על ידי הפעולה שלנו ונהיה עכשיו יותר טוב, מוכן או יותר מוכן, עבר שלב והכשרתו למלאכתו, או שגם פעולות שאין בהן ייצור עיבוד במובן של חומר הגלם, לא קורה לו משהו פיזי, אבל יש בהן ארגון, סידור, הכשרה או כל מיני דברים אחרים שהם לא פעולה על החומר עצמו, אלא הנחתו בתוך הקשר, ארגונו, סידורו, או הוספת כל מיני תכונות בחומר וכולי, שהם לא עיבוד ממש או ייצור, האם גם הם יחשבו מלאכה? בסדר, זו השאלה השביעית. השאלה השמינית היא קרובה לשאלה הזאת, זה מן השאלות שאמרתי שהן קרובות, אבל בכל אופן אני מחפש, ניסחתי בנפרד כדי שלא נפסיד משהו, לא נחמיץ משהו בתוך ההגדרות. שאלה שהיא אופיינית למלאכות סידור הדפת, מלאכות סידור הדפת, אנחנו מוצאים שיש כמה וכמה דיונים במלאכות שונות, שוב יפורט עוד מעט, האם המלאכה הזאת היא מלאכה, האם הפעולה הזאת היא אכן מלאכה, כלומר שהיא חלק מתהליכי העיבוד וההכשרה המלאכותיים בדרך להכנת האוכל, או שהיא קרובה מאוד למטבח או לאכילה, ולכן היא מוגדרת כחלק מפעולות האכילה או חלק מפעולות התקנת האוכל, והיא לא שייכת לעולם המלאכה, למרות שמבחינת צורתה, אופן עשייתה הטכני, היא ממש בדיוק אותו דבר. כן? שאלה שראינו לגבי כמה מלאכות. כלומר, שוב השאלה, איפה המלאכה מופיעה? כמובן שהמלאכות במשנה מסודרות לפי הסדר הטבעי שלהם, ואז השאלה לא נשאלת, רק כל השאלות נשאלות מפני שמלאכות יכולות לזוז מהמקום הטבעי שלהם. אני יכול למצוא את תוכן במספר 4, ואני יכול למצוא אותו במספר 11, כן? זאת אומרת, בסדר השלבים. אני יכול למצוא את בורר במספר 5, אני יכול למצוא אותו במספר 12, כן? כפעולה האחרונה. ואז השאלה, האם תזוזתו ממקום אחד למקום אחר, כלומר התקרבותו, למקום שבו אדם כבר לא נמצא מבחינת התיאור התרבותי, המציאותי בעולם המלאכה, אלא הוא עוסק בלאכול, או בלארגן את השולחן, או כל מיני דברים כאלה, אז השאלה, האם עדיין, מפני שהפעולה היא ממש אותה פעולה, היא תחשב מלאכה או לא? זו שאלה אופיינית בעיקר לסידור הדפת, כאילו בניסוח הזה שלה. תשע, יש מלאכות, רוב המלאכות, שההגדרה של המלאכה, קשורה להתייחסות לאובייקט אחד מסוים, פריט אחד. אבל יש מלאכות שהן מלאכות שבהן בעצם מה שקורה קשור לקבוצה ולא לפריט. קבוצה של פריטים שאופן הארגון שלהם, או
פעולה שנעשית לגבי הקבוצה, הוא זה שקובע את הפעולה כמלאכה. מצד אחד אנחנו מוצאים את זה במאמר, כן, שיש הרבה פריטים שמרכזים אותם למקום אחד. מצד שני אנחנו מוצאים את זה בבורר, שעניינו של בורר זה שיש קבוצה של פריטים שאדם מארגן אותם, מסדר אותם, מנפה אותם, עושה בהם משהו, וכן המלאכות קשורות לבורר, אז נדבר על זה. כלומר, צריך לשים לב האם אנחנו עוסקים כאן בפעולה שממוקדת באובייקט אחד או בכמה אובייקטים. השאלה הזאת היא שאלה, היא שאלה חשובה ולא תמיד שמים לב אליה, כן? יש, לפעמים, אני חושב שחלק מהשאלות, התמיהות, צריך עיונים, שיש בחלק מהמלאכות האלה, כמו מאמר או בורר, באו מתוך חוסר הבחנה בשאלה הזאת, כלומר שחושבים כל הזמן על פריט אחד, ואז מה זה בורר? בורר, אתה מתייחס רק לפריט, כלומר יש לי חתיכת אוכל שאני רוצה לאכול, אז השאלה אם קרה לאוכל הזה משהו או לא. בדרך מלאכה, אבל בעצם המלאכות שהזכרתי, או עוד מלאכות, הן מלאכות שעיקר עניינם בקבוצה, ביצירת פרטים הופכים להיות קבוצה, או בשינוי הסטטוס מפרטים לקבוצה, או מקבוצה לפרטים, או בפעולה לקבוצה בכלל. בסדר, זה שאלה 9. שאלה 10, עד כמה מרכיב התכלית במלאכה, כלומר עשיית המלאכה לשם תכליתה, הוא מרכיב דומיננטי, בהגדרת המלאכה ובחיוב עליה. כלומר, מצאנו הרבה פעמים, בהרבה מהסוגיות, שאדם עושה מלאכה מסוימת, אבל הוא עושה אותה שלא לשם תכליתה הרגילה, אלא לשם תכלית אחרת, הוא בכלל לא חושב על תכליתה הרגילה, לא חושב על תכלית אחרת, וכן על זו הדרך. ועוד יש לומר, להפיין, שבחלק מהסוגיות מצאנו, שיש הבחנות בין מלאכות, שהן הבחנות שקשורות לשאלה, כלומר, אותה הפעולה עצמה, לפעמים היא תחשב אב מלאכה א', לפעמים תחשב אב מלאכה ב' או ג', לפי התכלית שאדם מתכוון אליה. והשאלה בכללה היא, עד כמה מרכיב התכלית, כלומר, שאני עושה פעולה לשם תכלית מסוימת ולא תכלית אחרת, מגדיר את עצם החיוב, חיוב על מלאכה, או מגדיר את הקטגוריה, את אב המלאכה, שהמלאכה משתייכת אליה. 11, אבות ותולדות. איך עוברים מאבות לתולדות, השאלה הגדולה הזאת. אפשר ככה לחדד כאן כמה שאלות. לדידי, כשהזכרתי באחד השיעורים, שאלת האב, השאלה הגדולה, האם המעבר מאבות לתולדות הוא מעבר שעובר דרך מושג התכלית, שדיברנו עליו לפני רגע, לכן הצמדתי את השאלות, כלומר, באשר יש תכלית משותפת, אז אנחנו נמצאים באותו עולם, אז גם אם זה לא ממש אותה פעולה, זה תולדה של הפעולה, או שהמעבר מאבות לתולדות, הוא מעבר שקשור לדמיון הפעולה, לצורה של הפעולה ולא לתכלית של הפעולה, שהיא נעשית באותו אופן, אף על פי שהתכלית שלה היא אחרת לחלוטין, זאת תחשב תולדה. כמובן שהגישה השנייה היא גישה שמבחינת התנופה שיש, או הדינמיות שיש למושג המלאכה, היא רחבה הרבה יותר, עוצמתית הרבה יותר, כי היא מאפשרת הרבה יותר תנועה למקומות שונים. אם נשארים עם המושג של התכלית, אז הם משתנים. נכון שיש, אתה צודק. אילאי עושה ככה עם היד והוא צודק, שלפעמים זה יהפוך. אבל בדרך כלל אני חושב זה ככה. אני מסכים ליר. טוב. 12, לא צריך, 13. ההקשר שבו המלאכה נעשית, שאלת ההקשר שבו המלאכה מונחת, אני מתכוון כאן בשני מובנים. אחד, אדם יכול לעשות אותה פעולה עצמה, אבל הוא עושה בהקשר מאוד מאוד שונה. נדבר על זה, כן, המלאכה מונחת בהקשר אחר, האם זה משנה את מעמדה, האם זה מגדיר אותה כשייכת לאב מלאכה אחר, או שברגע שהמלאכה נעשה את זה, בכל מקרה מלאכה וכל זה שאלה אחת. שאלה שנייה, שהיא שאלה חשובה מאוד, זה המיקום של המלאכה, כרצף של, בתוך רצף של פעולות, וההגדרה שלה כמלאכה מפני שהיא קשורה לרצף הזה. כן, חורש זורע נגיד, כן, היחס חורש זורע, מלאכות על מנת, כן, מלאכות שלא כתוב בהם שהם על מנת, אבל צריך אולי להגיד בהם שהם על מנת, כן, המלאכות האלה, כלומר, עד כמה זה שמלאכה פועלת בתוך, או מופיעה בתוך הקשר מסוים, קובע את מעמדה, כמובן נדבר על בורר, על תוכן, יש הרבה שאלה, אז נשאלת במקומות רבים. כלומר, ברגע שיש אפשרות אחת, עשיתי את המלאכה, אם היא נעשתה באופן שבו המלאכה נעשית, פירוק, עבר אובייקט גדול לחתיכות קטנות, תוכן, או רק אם היא מונחת בתוך הקשר של רצף המלאכות ומשרתת את אותו הקשר, רק אז היא תחשב מלאכה, אחרת היא לא מלאכה כלל ועיקר. מותר, כן? וכן השאלה נשאלת לגבי מלאכות שונות, בווריאציות שונות. שוב, כשמדובר על מלאכות הסתירה, מלאכות הקלקול,
אז שוב השאלה היא, האם זה מונח בתוך ההקשר או לא, ואיך נקבע ההקשר, כן, צריך דווקא על מנת לתפור, דווקא לסתור על מנת לבנות, או לא, למחוק על מנת לכתוב, וכן על זו הדרך. בסדר? זאת אומרת, שאלת ההקשר של המלאכה, עד כאן, הכללים שככה מציתי מתוך הסוגיות שלפנינו, ועכשיו ניכנס לפירוט ולביאור של הכלים האלה, שבעצם כל השאלות שנשאלו, או כן, ההגדרות שניתנו, אומרות שכדי לטפל במושג המלאכה, צריך לשים לב לכל השאלות הללו ולמושגים שהזכרנו קודם, כדי לדעת, א', האם פעולה מסוימת היא בכלל מלאכה, כן, בכלל יש עליה שם מלאכה או היא דבר אחר, שתיים, לאיזה מלאכה היא שייכת, לאיזה אב מלאכה היא שייכת, שלוש, באיזה אופנים של עשייתה היא תחשב מלאכה, חייבים עליה, באיזה אופנים לא חייבים עליה. כלומר, שאלת השאלות האלה והשימוש בהגדרות האלה מאפשר לנו לעבוד עם מושג המלאכה טוב יותר ולהבחין בין מצבי היתר, מצבי איסור, מלאכות שונות ואופנים שונים של ביצוע לגבי הלכות שבת. וכמובן, כמו שדיברנו כבר בכמה וכמה שיעורים, שחלק מן השאלות הללו משמעותיות ביותר לגבי זיהוי של פעולות במציאות כמלאכות שבת או לא, כן? פעולות שלא נדונו בתלמוד ושאנחנו לא יודעים להגיד עליהן שום דבר מראש, אז אם יש לנו כללים, יש לנו גם דרך לעבוד איתה, כן? האם זה נקרא מלאכה או לא נקרא מלאכה? המון שאלות חדשות שנשאלות בדורות שלנו, בדורות האחרונים, בדור האחרון וכולי, אפשר לטפל בהם ולהגדיר אותם, לסווג אותם, להחליט אם הן אסורות או לא, לאור ניתוחן, לאור השאלות האלה. טוב, אז זה עד כאן הנחת הכללים, עכשיו ניכנס לפירוט. מלאכות המשכן, מלאכות האם על פי המשכן או על פי העולם, אז רק נזכיר בקיצור נמרץ, ניתן לזה דוגמאות, נגיד בסוגיה בדף צדיק ב', הגמרא מדברת על מלאכת הוצאה בהקשר של מלאכות המשכן. המוציא בן בימינו, תוכיקו, על כתפו, חייב שכן מסע בני קהת. המשנה עולה שדרך המלאכה מוגדרת לפי המשכן. ממשיכים לקרוא בגמרא ורואים שבגמרא המוראים מדברים גם במושגים אחרים. שמונה שורות שם מלמטה, בצדיק ב', אמר רבי שמעון בר יחיא, המוציא מסעוי בשבת על ראשו חייב חטאת, שכן שהוצל עושים כן. אז כך רואים שבסדר, בהוצל חייבים, הגמרא דנה. וכן באופנים שונים, במקומות שונים. בצד אחד הולכים לבני קהת, אבל מה מעניין אותי הוצל, או למה מעניין את אנשי הוצל, אפילו אנשי הוצל עצמם, הרי במשכן זה לא היה, בני קהת לא הוציאו מסע על הראש. משמע, יש שתי כתובות, כן? הכתובת של המציאות, איך אנשים עושים את זה, והכתובת של המשכן. נמצא גם בדף קוף ב' לגבי שיעורי מלאכה, ושם שוב ושוב, גם וגם. כל שיעור, למה היא חזיה, שואלת הגמרא לגבי בונה, אמר רבי ירמיה שכן אני חופר גומה להצניע בה פירוטותיו. דקוותי גבי משכן, שתופרי יריות, חופרים גומה להצניע בה מחתיהן. וכן הגמרא אומרת בהמשך, שכן אני עושה, אביי אומר, עושה פטפוטי קירה קטנה לשפות עליה קדרה קטנה, דקוותי גבי משכן, ושלי סמנים לצבוע יריות שחסרו ממלאכתן. כלומר, הולכים למה שעושה אני, זה המינימום שיחייב שיעור של אדם, והולכים למשכן ואומרים למשכן, יש אותו דבר. כן, אז הגמרא במקומות שונים פונה לכאן, גם לגבי הגדרת המלאכות, זורה, בורר ומרקד, שואלת הגמרא בעין ד' עמוד א' למטה, זו אותה מלאכה להפריד הפסולת מן האוכל, אז למה מונים אותם כ3? אז הביאור שהבבלי מציע זה מפני שהם היו במשכן, אנחנו יצאנו בשיעור, ביאור אחר, נדבר על זה עוד מעט לגבי הגדות אחרות, אבל ככה בבלי אומר במפורש, ואחר כך לגבי הגמרא שואלת למה קוטש לו, וגם כאן יש שני ביאורים, אחד שנראה נאמן לרעיון של המשכן, רבה אומר, כי יש כבר למתת אבות מלאכה, אין יותר מקום, נסגר המקום. כן, אבל אביי אמר אחרת, שכן, אני אוכל פיתו בלא קטישה, כלומר, הוא מפנה לעולם, ואומר, בעולם יש אנשים שאוכלים בלא קטישה, אז לכן קוטש לא נמצא בין אבות המלאכה, בסדר? אז שוב בשתי שפות, הגמרא בעין ד' עמוד ב', יש הרבה, אבל ככה, לא רוצה לדבר רק במופשט, אלא שדברים יתקשרו לדברים ספציפיים, הגמרא שואלת בעין ד' עמוד ב' למטה, לגבי קוריאה. קריאה למשכן מאהבה, רב עוזר, עמדה מתרוויו, שכן יריעה שנפלה בדרגה קוראים בה ותופרים אותה. אז מה מתפלט, איפה יש קריאה? זו מלאכה לא קונסטרוקטיבית, אז היא לא הייתה במשכן. גם במשכן נזקקים לקריאה.
האם שוב, כששאלתי כמה פעמים, האם התשובה היא דווקא בגלל זה במשכן, שאנחנו לא יודעים שככה זה, רק מה אנחנו אומרים? כמו שיש בעולם, יש גם במשכן. בעולם לפעמים יריות נקראות וצריך לתפור אותם, גם במשכן כנראה יריות נקראו, ולא כתוב, אין פסוק בתורה שיריות נקראו, כן? זה לא שאנחנו יודעים ואין מסורת, אבל שוב, זה אותו מודל, תכף נבאר את זה עוד במובן הסמלי יותר, כמו שכבר אמרתי, בסדר? אז זה כמה ראות. נזכיר שהשאלה הזאת, האם הלכות הולכות אחרי המשכן או לא, היא שאלה שכנראה נדונה במחלוקת תנאים רחבה מאוד, והיא קשורה לעצם זה שהפעולה הזאת שנעשית בחז"ל, במשנה של כלל גדול, שאנחנו עסוקים בה כל כך הרבה, שיש למתת אבות מלאכה ותו לא, ואנחנו לומדים אבות מתולדות, כלומר שיש מבנה סגור. ראינו באריכות ששיטת רב אליעזר, והיא כנראה הלכה קדומה, שיש הרבה יותר מלאכות מאשר הלמתת אבות מלאכה, והן בכלל לא מוגדרות לפי המבנה של אבות ותולדות, כפי שהרחנו לבאר בגמרא בצד ד' עמוד ב', שמה לגבי גוזז, צמא וכו', ואחר כך גמרא בצד ק', בונה מחבץ, מגבן, ושרנו מרביץ, מכבד, שר המלאכות שנזכרו שם, שטעת רב ליעזר מסורות מדאורייתא, ואין מה לדבר שהם לא היו במשכן, ברור מן הדברים האלה, שהמושג המלאכה של רב ליעזר, א', הוא שונה כנראה מבחינת ההגדרה שלו, מושג המלאכה של חכמים, ב', הוא בוודאי לא נשען על איזו קטגוריה אידיאלית, מוחלטת, סגורה, של משכן או משהו, משנה משהו בעולם אפילו שיהיה, אלא הוא מתבונן בעולם באופנים שונים של הכשרה ושל תיקון, ואומר אלה אסורים ואלה אסורים. הגדרנו בשעתו של דעת רב ליעזר, גם מלאכות שעוסקות בתיקון הגוף, גם מלאכות שעוסקות בתיקון או סידור הבית וכולי, גם הן שייכות לתחום המלאכה, ובזה רב ליעזר חולק על חכמים. זאת אומרת שכל השיטה הזאת של אבות ומלאכות ולמתת אבות מלאכה, השיטה הזאת אפשר ללמוד אותה מהמשכן, זה הגמרא בממתת, אפשר ללמוד אותה מהרבה פעמים מלאכה שכתוב בתורה, זה הגמרא בממתת, אז גם היא עצמה לא חייבת להיות נשנית אל המשכן. אבל בוודאי שרב אליעזר, וכל התפיסה ההלכתית שהוא משקף, לא למד ממשכן להתבונן במציאות, הוא אמר, זה מלאכה, זה מלאכה, זה מלאכה, זה מלאכה, כי ככה הן המלאכות, זה באופן הכללי ביותר. האופן שבו אני מעדיף להתבונן על השאלה הזאת, כאמור, וזה אני רוצה לפתח יותר, זה השאלה השנייה ששאלתי, האם אנחנו חושבים על המלאכות באופן ריאלי, כלומר, מלאכה היא משהו שקורה במציאות, ובמציאות הוא נחשב למלאכה, ואז הקריטריונים שלו הם קריטריונים של המציאות, כלומר, שקורה משהו במציאות, או שאנחנו חושבים על מלאכה באופן סמלי, כמו שאמרתי, מלאכה היא קטגוריה אידיאלית. ניתן כמה דוגמאות, תחילה ממלאכת הוצאה, ואחר כך מלאכת הוצאה זה מאוד מאוד בולט בגלל החסרונות הגופניים שלה, היא לא כל כך גשמית מלאכת הוצאה, כן, אז בגלל זה הדיון שם מאוד בולט, אבל זה מופיע גם במלאכות אחרות כפי שנראה עוד מעט. קודם כל לגבי מלאכת הוצאה, ההבדל שיש בגמרא בדף ב' עמוד ב', שנדון מחלוקת המוראים וגם הירושלמי, בין הוצאה לבין הכנסה, כן, שכשהגמרא אומרת מה זה משנה, אני מעביר דבר ממקום למקום, אף פעם מה זה משנה, אז זה בכל מקרה מלאכת הוצאה, אבל יש לנו שיטה שהוצאה היא אב והכנסה היא תולדה. ויכול להיות שעולה מדברי התוספות אצלנו בעירובין, שצריכים שני פסוקים ללמוד הוצאה והכנסה. פסוק אחד זה פסוק שנזכר בגמרא צדיק ו' עמוד ב' לגבי המשכן. איש או אישה אל יעשו עוד מלאכה תרומת הקודש ויקלה העם מאבי. כי השבת, או כי מבינים שזה מלאכה מתוך אל יעשו עוד מלאכה וכולי. שזה ברור שהכוונה היא שאדם מוציא מרשות היחיד שלו, בעלי המלאכה, ומביאים למשה רבנו, שנמצא ברשות הרבים, בעזרה. כן, ברור שזאת הכוונה. אבל במן, כמו שטוסות מציע לקרוא, לא רק מה בעירובין, תלוי בגרסה, עירובין י"ז עמוד ב', אז עולה שם שלומדים מהמן. אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, מפרש טוסות בצדק, לפי פשוטו של מקרא, אל יצא איש ללקוט ביום השביעי. ללקוט זה להביא מהחוץ פנימה, נכון? אני צריך, אני לוקט את המן, מביא אותו הביתה, הוא נמצא פשוט הרבים, אני מביא אותו לרשות היחיד. אבל עצם ההבחנה בין הוצאה להכנסה, הצענו שהמלאכה במובנה הריאלי, הלא מופשט, היא בעיקר מלאכת הוצאה, משום שמלאכת הוצאה כמו שעולה מהנביאים, בכמה וכמה מקומות, ירמיהו, נחמיה, וגם הפעילות במשכן, שהיא המקור ללימוד מלאכת הוצאה בוודאי, הגמרא לומדת הרבה מהמשכן, וזה אין ספק. אז המשמעות היא שההבאת חומרי הגלם אל רשות הרבים,
או הבאת המוצרים אל אזור המסחר, היא מהותית לעולם המלאכה, היא חלק מעולם המלאכה. אבל זה שאדם מכניס משהו הביתה, במובן הריאלי, זה לא שייך לעולם המלאכה. זה שאדם מכניס אוכל הביתה, או מכניס חפץ הביתה, מה זה שייך לעולם המלאכה? זה לא תורם שום דבר לעולם המלאכה הריאלי. אז אם אנחנו חושבים במונחים ריאליים, הוצאה היא מלאכה, והכנסה היא לכל היותר תולדה, ואין להשוות ביניהם, או שצריך פסוק נפרד להכנסה. אם אנחנו חושבים במונחים מופשטים, אז השאלה שנשאלת בגמרא, שאומר, נאמר בגמרא בבית עמוד ב', מה אכפת לי אם הוא מכניס, הוא מוציא בכל מקרה, הוא מעביר מרשות לרשות. זו טענה נכונה כשחושבים באופן מופשט. כלומר, שהמחשבה על המלאכה היא מחשבה סמלית. יש רשות אחת, יש רשות אחרת, וחפץ עובר מרשות אחת לרשות אחרת. אז היא נכונה. היא לא נכונה כשחושבים במונחים ריאליים, ואז יהיה הבדל בין הוצאה להכנסה, לכל הפחות שזו אב וזו תולדה. אז זה הבחנה אחת. הבחנה שנייה, יש שאנחנו מוצאים בשיטת כמה תנאים, רבי עקיבא, רבי, אולי שהם מוכנים לומר את הרעיון שלולא היה כתוב, היינו חושבים שהוא הזוי, כן, שיש מלאכת הוצאה גם כשחפץ אף באוויר. לדעת רבי עקיבא זה ברשות הרבים, ולדעת רבי זה ברשות היחיד. כן, שהרעיון הזה הוא רעיון מוזר מאוד. ודומה שאם לא רוצים לחשוב כל מיני מונחים פיקטיביים שהם לא מועילים כל כך כדי להבין את ההלכה, דומה שאנחנו צריכים להשתמש בכלי הגדול, כלי הניתוח הגדול שהצענו עכשיו היינו, שברור שבמונחים של עולם ריאלי, של מלאכה ריאלית, זה שחפץ אף באוויר, זה לא יכול להיות מלאכה. כן? להגיד קלוטה כמי שהונחה, כן? ולהגיד שזה נחשב מלאכה, אי אפשר להגיד את זה במונחים ריאליים. כן? חפץ אף באוויר לא מסייע לעולם המלאכה. כן? בשום מובן. כל הזמן שהוא אף באוויר, אחרי שהוא יורד בוודאי. אבל לא, זה לא מה שרבי עקיבא חידש, נכון? הרבי עקיבא אומר שאפילו שחפץ אף אחר כך לרשות היחיד ולא מצא את מקומו ברשות הרבים, הוא חייב עליו, נכון? זה כלודה כמישהו, אותו דבר רבי במובן השני, רבי זה טיפה יותר חלש, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אלא מהי? שכנראה שרבי ורבי עקיבא יש להם מושג מופשט, אבסטרקטי של המלאכה, והוא שהמעתק של חפץ מרשות לרשות ללא קשר לפונקציות שהמעתק הזה יכול למלא, או גם בהיעדר פונקציות. חפץ באוויר אין לו פונקציות, כן, הוא לא מתפקד בשום מובן. עצם המעתק הזה הוא מלאכה. כי הוא נמצא ברשות הרבים. באיזה מובן הוא נמצא? לא במובן שאפשר לעשות איתו משהו, כן? אלא במובן המופשט ביותר, הימצאות, כן? עובר שם, כן? עכשיו, אם אני מוכן להגדיר כך, כלומר שגם חפץ לא נייח נמצא ברשות, כנראה שאני חושב על מושג המלאכה, לפחות מלאכת הוצאה, באופן מופשט. כלומר, מעבר מרשות לרשות. במלאכת הוצאה, ישים לתת לזה איזושהי הגדרה שתסבר את האוזן או שתתיישב על הלב, וזה שמעבר של חפץ ממקום למקום, כמו שינוי בחומר הגלם, שהחפץ הופך להיות מיחידה גדולה לחתיכות קטנות, או שהוא מתחמם ומתרכך, או כל מיני דברים כאלה, גם המעבר שלו ממקום למקום הוא שינוי באיכות. מיקום החפץ הוא שינוי באיכותו. אז אני חושב שזו הגדרה יפה, אבל היא באמת לא שייכת לשום מובן ריאלי, לפחות בסיטתם של רבי ושל רבי עקיבא. כלומר, אם את הגדרה מופשטת לחלוטין. כלומר, ואם אני חושב באופן הזה, באופן המופשט לחלוטין, מעבר מרשות לרשות, אז אני יכול לדבר גם על קלוטה כמי שהונחה, וגם על מה שרבי אומר, כן, שגם מעבר ברשות היחיד, ביתא כמנדמליה דמיא, או בסגנון אחר, כן, יחשב למלאכה. זה מרכיב שני בהלכות הוצאה. מרכיב שלישי, השאלה שדנו בה בדף ד' עמוד א' ואילך, עדי עמוד א', כן, האם צריך מקום ד' על ד'? זה קשור כמובן לשאלה של לקוטה כמי שהונחה, והמוראים ניסו לתלות בתנאים שהזכרנו עכשיו את השיטה שלא צריך מקום ד' על ד', אבל גם לדעת המוראים שנמצאים בסוף, יש לדון בשאלה הזאת, בשאלה שאמרנו עכשיו, כלומר יד, כן, יד, האם יד נחשבת למקום ד' על ד', או אם מעבר מיד ליד נחשב כמלאכה. וכאן השאלה, מהי מסקנת הסוגיה, לפיה צריך להבין את המונחים. אפשר לומר, את הנחה פשוטה מאוד, אבל אז לא הייתה בכלל סוגיה, או שאולי זה מסקנת הסוגיה, שברור שיד נחשבת למלאכה, כי מונחים פונקציונליים, אם חפץ עבר מרשות לרשות ביד, הוא שב נמצא בידו של מישהו שיכול להשתמש בו. אז זה מלאכה, מה זה משנה אם זה הונח על גבי מקום או לא על גבי מקום? לרי בתוספות, ד' עמוד א', שאומר, שלומדים את זה על יצא איש ממקומו, שצריך שם מקום, כן? אז צריכה להיות הגדרה מופשטת, שם מקום.
אם צריך שם מקום, איך יד שהיא לא מקום הופכת להיות מקום, איך הנס הזה קורה, איך הדבר הזה הוא אפשרי, כן? אז נכון, רבא אומר, ידו של אדם כמקום דלת אמות חשיב עליה, כן? ככה רבא אומר, באיזה מובן? אז נראה, לפחות לפי רי, שזו פיקציה תיאורטית, כן? חשיב עליה, מה זה, מה מובן של זה? כי זה הרי לא מקום, יד היא לא באמת מקום. רשי שאומר שזה לא הנחה חשובה, אפשר להגיד יד זה הנחה חשובה, זה בסדר, זה לא פיקטיבי. יד היא באמת הנחה חשובה. אבל לרי שאומר שצריך מקום דלת על דלת, יד זה לא מקום דלת על דלת. חשיב עלי, זה לא, אי אפשר, לא יכול לגשר על הפער, אלא אם אתה מבין שבעצם מושג המקום יכול להיות מושג מופשט ולא מושג ריאלי, וכנראה שזה, כך צריך להסביר את דברי רי. הלאה. עדיין ונתנה דוגמאות אחרות שלא באות מהוצאה. כן, אנחנו עסקנו כולנו בשאלה, האם ברירת פסולת מתוך אוכל בדרך אכילה, היא נחשבת מלאכה ואסורה בשבת או לא. סמוך לאכילה, בדרך אכילה וכו'. עכשיו, מי שמתיר, בסדר, לא עליו אני מדבר עכשיו. כן, זה, מי שמתיר, מה בעצם הוא אומר? זה לא נקרא מעשה מלאכה. אבל מי שאוסר, מי שמחייב, מי שחושב שברירת פסולת מתוך אוכל, גם שהיא בדרך אכילה, נכון, הרטור לא הזכיר את הקריטוריון הזה, הרמב"ן אומר שמותר. בדרך אכילה, אחרונים נחלקים, אם ממש צריך תוך כדי אכילה או לא, באור הלכה, כן, כל העניין הזה, המקורות אני מקווה מוכרים. ואני אומר, השאלה התיאורטית, אם אני חושב שיש מלאכה, גם כשאני מוציא את העצמות מהדג, או פעולות דומות, כן? ממש בדרך אכילתי, או כדי לתת את זה לילדים, פירושו של דבר, שאני מסתכל על המלאכה, שוב באופן מופשט, כקטגוריה מופשטת. יש כאן הפרדת פסולת מאוכל. הקונטקסט של העובדה שהיא כרגע תוך כדי אכילה, אוכל, לא משנה את את המעמד שלה. המלאכה נשארת מלאכה מפני שהיא אידאה מופשטת של הפרדת פסולת מתוך אוכל. בלי שום חשיבות להקשר, כן? להקשר שבו היא נעשית, לטעם, לתכלית שבשבילו היא נעשית וכו'. מי שאוסר בוודאי חושב ככה. יותר מזה, כל הדיונים שיש באחרונים, שראשיתם יש להם התחלה, כן? בדברים שהרמ"א מביא בשם תרומת הדשן, לגבי הדג, שתי חתיכות דג שמונחות על הצלחת, כן? ושהרמ"א אוסר בעקבות תרומת הדשן, ואחר כך מתרחבים להמון המון דיונים בבורר, האם ברירת חפצים בבית, משחקים בבית, זה בורר, ברירת סכום, זה בורר, בגדים בתוך הארון, אתה מוציא חולצה שאתה לא רוצה, משאיר את החולצות האחרות, זה בורר. יש עוד שאלות שנשאלות כאן, אבל ברור לפחות שכל מי שחושב שיש בזה איסור, או שאפילו איסור דאורייתא, חושב על מלאכת בורר במובן המופשט ביותר שלה. כלומר, עצם זה שיש כאן קבוצה של דברים שאני רואה לנגד עיניי, ושאני עכשיו מוציא את מה שנחשב פסולת באופן מופשט כי אני לא צריך אותו, וגם זו הפשטה. ואולי זה אומר שההגדרה של המלאכה היא מופשטת לחלוטין. היא לא קשורה למובן הריאלי של אותם, של מקור מלאכת בורר, וגם לא למובן הריאלי של דברים דומים לזה. זאת אומרת, לא אומר דווקא באוכלין, גם בדברים אחרים. אלא עצם זה שיש תמונת מציאות של קבוצת דברים, שאתה מסלק את הפסולת ומשאיר את האוכל, זה אסור. כל מי שאסר הלך על פי קו החשיבה המופשט של המלאכה, המלאכה כמושג אידיאלי. האם תחינה, כן, תחשב תחינה גם כשהיא לא חלק מהכשרת אוכל, או לא הכשרת שום דבר, כן? עצם התחינה, כן? כולי, אם היא תחשב תחינה, אז ראינו רבנו חננאל אומר שתחינה היא תחינה גם כשזה לא, בלי קשר לבישול אחר כך, או להכשרת האוכל וכולי. מרש"י, יש שרצו ללמוד, התלבטנו על זה, כן? רש"י בעין דלת עמוד ב' ועוד אחר כך, כן? ויש שרצו ללמוד מדברי רש"י, שרש"י אומר שאפילו חיתוך דק, לא תחינה, יחשב תוכן, בלי קשר לשאלה אם הוא מתכוון אחר כך להשתמש בירקות שהוא חתך כדי לבשל אותם או לא, ולאו דווקא בירקות שמיועדים לבישול. למה? כי הוא תוכן. באיזה מובן הוא תוכן? הוא עושה פעולה של פירוק דבר גדול לחתיכות קטנות. אבל זה לא קשור למטרת המלאכה, זה לא קשור לתכלית התחינה בדרך כלל וכו'. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש לנו אידאה מופשטת של מלאכה, פירוק דבר גדול לחתיכות קטנות, והאידאה הזאת מספיקה. כך יכול להשתמע גם מהפסיקה של הרמב״ם. כן? אני אצטט גם לגבי תוכן, ולחילופין גם לגבי בונה. התולדה היא המלאכה הדומה לאב מאלו האבות. אומר הרמב״ם, פרק ז', הלכה ה', אחר כך ו'. כיצד? המחתך את הרק מעט מעט לבשלו, הרי זה חייב שזו המלאכה תולדת תחינה. לא מה שהוא כותב לבשלו, לבשלו זה דווקא אומר שזה צריך להיות קשור לתכלית, שכן, שזה משרת משהו את
תהליך הכנת האוכל, ולא שרק חתכתי זה לחתיכות קטנות. אבל הרמב״ם אומר אחר כך שהתוכן לוקח גוף אחד ומחלקו לגופים הרבה, וזו הגדרת תוכן, ואחר כך הרמב״ם ממשיך. וכל העושה דבר הדומה לזה, הרי זה תולדת תוכן, וכן לוקח לשון של מתכת ושאף אותו כדי לקח מהפרו כדרך שעושים צורפי זהב, הרי זה תולדת תחינה. אפשר להבין מדברי הרמב״ם, אני לא אומר זה הבנה הכרחית, אבל אפשר להבין מדברי הרמב״ם, שברגע שקבענו את הצורה המופשטת של המלאכה, כלומר פירוק דבר אחד שלהם לחלקים הרבה, אז כל פירוק לחלקים הרבה הוא מלאכה. האם הרמב״ם מתכוון להגיד את זה כאן? אני נוטה לומר שלא. יש שלמדו מדברי הרמב״ם את הלימוד כזה, אבל בוודאי נשענו על רש"י בתוכן, כדי לומר את זה. חיתך ירקות דק דק, זה תוכן. הראש צועק על רש"י, אומר איך יכול להיות שאתה אומר שלחתוך ירק לחתיכות קטנות בלי לעשות עם זה שום דבר, זה נקרא תוכן, איך זה תוכן? אדם רוצה לאכול, הוא רוצה לאכול את זה קטן ולא גדול. באיזה מובן זה תוכן? היה ברור לראש שמלאכת תוכן חייבת להיות קשורה לתהליך מסוים. גם התוספות שאמר שמלאכת תוכן קשורה דווקא לסילקה, כי הסלק כשאוכלים אותו חי זה מר, אפילו גרוע מזה, כן? ורק אם אתה חותך אותו דק ומבשל אותו, אז יפוג טעמו, מרירותו וכו'. זה ברור שזה קשור לתהליך, והרמב״ם שכתב כדי לבשלו, הראש שכתב אותו דבר, והר"ן שכתב בשם רבו הראה אותו דבר וכן הלאה. כל אלה הסכימו שזה חלק מתהליך, וזה משמש, יש לזה מטרה פונקציונלית, זה משרש בתהליך עיבוד האוכל, עיבוד המזון והכשרתו. אבל אם אני מתייחס רק לתחינה כשלעצמה, לדימוי התחינה לעצמה, אני חייב, שנייה רק אני אשלים את הדיבור. אפשר לתלות ברמב״ם, שוב, אני לא אומר שאני הולך בטוח שמסכים עם זה, אבל יש רבים שתלו ברמב״ם, גם בדברים שרמב״ם אומר אחר כך, כשהוא פוסק לכאורה כרבי אליעזר, רבי אליעזר בצדיקי, לגבי מחבץ ומגבן, הלוקח חלב ונתן בו קיבה כדי לחבצו, הרי זה חייב בשום תולדת בורר, שהרי הפריש הקום מן החלף, ואם גיבנו ועשהו גבינה, זה הלכה באה, הלכה וב. זה חייב משום בונה, שכל המקבץ חלק אל חלק ודיבק הכל יפה עד שעשהו גוף אחד, הרי זה דומה לבניין. שוב, ההגדרה היא לקחת הרבה חלקים, לקבץ אותם לגוף אחד. חייב, מה זה קשור לגבינה? זה קשור לגבינה מפני שיש הגדרה מופשטת של המלאכה, ועכשיו זה בכלל לא משנה באיזה עולם היא עובדת. אפשר לחלוק על ההישענות על הרמב״ם, כן. לא הבנתי, בגלל שאתה את עניין התהליך, למשל בפירוש של תוספות, של סילקה והראש, למה זה תהליך? מפני שזה, שאני חותך את הירקות כדי שאני אוכל לבשל אותם ויתבשלו היטב. זהו, פשוט, כן. זה לא בהכרח מה שתוספות אומרים. זה לא בהכרח מה שתוספות אומרים. מי שאומר לבשל זה תהליך. כן. אבל אתה אומר, כדי לאכול אותם כי אחרת... לא, לא, כדי, כן. זה מרירות. כדי לבשלם. אני אומר, זה שתוספות, השאלה היא, תוספות אמר... הראש מדבר על תהליך, מדבר על פירור, אני חושב, זה צריך להעיין, אבל זה ספציפי, אבל אני מתוך עיון בדברי הראש חושב שהשאלה, כאילו בראש אפשר להשתמע לשתי כיוונים, אבל שעיקר דברי הראש, הראש אומר לרש"י, לא יכול להיות שאדם חותך ירק כדי לאכול אותו, לא משנה באיזה גודל, הוא רוצה לאכול אותו, כן? אז הוא יהיה חייב, הוא פשוט מכין את האוכל שלו לצורת אכילה מסוימת, לא צורת אכילה אחרת. לא לדעת, כשאתה חותך ירק כי אתה רוצה לבשל אותו כדי לרקח אותו, אז אתה עוסק במלאכה. זה חלק מעיבוד מזון. ולא חלק מהאכילה, זה מה שהראש התכוון להגיד. לגבי התוספות, זה נאמר בדרך השערה, אבל השערה סבירה מאוד. כיוון שהתוספות צמצם את כל הדיבור על תוכן בהקשר של ירקות, רק לסלק, ואין בזה שום טעם, והיגיון, למה לצמצם את זה? אז כנראה שזה קשור למה שנמצא בגמרא, שאכילת הסלק חי, זה מר וכו', ולכן תוספות תבין, זה דווקא בסלק, אבל ירקות אחרים, אתה רוצה, אתה עושה מה שאתה רוצה, זה לא קשור ל... לא, אני מתכוון שזה חלק הסלק לא יכול לאכול בלי שהוא יתבשל. ולכן דווקא בסלק נאמר הדין הזה, כן? זאת אומרת, זה תנאי הכרחי לשם עיבוד המזון והכשרתו לאכילה. ולכן דווקא בסלק. נראה מסברה, נראה שזה מה זה מה שהתכוון להגיד, כמובן. הרש בא לך בשיטה הזו, בסדר? זה, אז זה לגבי שאלת השאלה עם ההגדרה המופשטת של המלאכה. מופשטת, אני מתכוון שיש איזה הגדרה של אופן הפעילות או איך היא נעשית וכולי, ואחר כך זה לא משנה אם יוצרת משהו בעולם או לא, כן, שמשמש בתהליכי עיבוד חומר, עיבוד מזון וכולי או לא, או שרק כשהיא נמצאת בשלב מתוך התהליך שלה, כמו שגם נראה אחר כך, היא נחשבת למלאכה. האם מלאכה תלויה של השלוש בתוצאה או במעשה? זה קשור לכמה וכמה סוגיות השאלה הזאת.
נתחיל דווקא מסוגיה בדף ג' שהולכת לצדיק ב', נחלקו התנאים לגבי שניים שעשאוה, לא במשנה, במשנה הראשונה למדנו שכשאני עושה חצי פעולה והעשיר עושה חצי פעולה, שניהם פטורים, או שאחד עושה שלם והשני לא עושה, כי עושה פחות מזה, הוא פטור, אבל בשניים שעשאוה כזה פטורים, למה? כי לא נעשתה המלאכה במלואה. אבל כאשר שניהם עושים את מלוא המלאכה, רק הם עושים את זה ביחד, כן? ולא לחוד, אבל שניהם מוציאים כיכר לרחוב, או קורא לרחוב וכו', וזה יש לנו מחלוקת תנאים משולשת. שני המצבים שדנים בהם בסוגיה, זה אם יש, אם הם יכולים לעשות את זה שניהם ביחד, סתם אחד מסייע לשני, או שזה מדובר בקורא גדולה, מיטה גדולה, מה שלא יהיה, שאי אפשר שאדם אחד ייקח את זה. שני המצבים שנדונים. רבי שמעון חושב, יהיה מה שיהיה, הם פטורים, תמיד בשניים שעשאו הפטורים. למה? כתוב בעשותה, ככה כתוב בגמרא, בצדיק ב' עמוד ב', בעשותה, אדם אחד צריך לעשות את הכל. אין מעשה שלם, פטור. רבי יהודה אומר, אם מדובר בחפץ קטן, ששני אנשים לוקחים אותו וכל אחד מהם יכול היה לקחת לבד, פטורים. אבל אם מדובר בחפץ גדול, שדרך לשאת אותו בשניים, חייבים. רבי מאיר חושב, תמיד חייבים, בין כך, ובין כך, כך בברייתא שבא אחרי המשנה בדף צדיק ב', רבי שמעון בוודאי מסתכל על מעשה המלאכה ואומר אין כאן מעשה, בכל מקרה אין כאן מעשה שלם, אף אחד מהאנשים לא עשה מעשה שלם. רבי יהודה, ודאי רבי מאיר, כן, אומרים אני מתבונן במה שקרה לפנינו, מה שקרה לפנינו זה שחפץ עבר ממקום אחד למקום אחר על ידי פעולת אדם, פעולת שני אנשים, כל אחד מהם אחראי לתוצאה שהראה. רבי שמעון אומר תוצאה לא מספיקה, צריך שיהיה מעשה שלם בעשותה, ומעשה שלם אין, כן? אז כך אפשר לנתח את המחלוקת לגבי שניים שעשאוה. גם את המחלוקת בעין ג' עמוד ב', בין רב פאפה לרב אשי, האימן דשדי פיסה בדיקלה, כן? אז יש לנו מאמר של בגמרא שם, אני אראה את זה, נעשה את זה בפנים, שרב פאפה, האימן דשדי פיסה לדיקלה, ואתר תמרי, השליך אבן והשאיר תמרים, חייב שתיים, אחד משום תולש ואחד משום מפרק, עכשיו לא ניכנס לשאלה תולש ומפרק, אלא למחלוקת. רב אשי אמר, אין דרך תלישה בכך, ואין דרך פריקה בכך. אז כמובן, מה רב פאפה חושב, האם החולקים במציאות, אם זה דרך או לא דרך, כנראה שאף אחד לא חושב שזה דרך. זה לא אז אפשר לדחוק ולומר שבמקרים נדירים, אנשים עושים את זה, זה כמו הוצל כזה, או דבי מנשה שסוחטים רימונים, והשאלה אם דרך נדירה היא דרך או לא דרך, או משהו כזה, אבל לא נראה. לא נראה. נראה ברור שזה פעולה ביזרית, זה לא, אין פה דרך מלאכה, כן, אבל יכול להיות שהמחלוקת היא בדיוק על זה. כלומר, אם אני מתמקד בתוצאה של המלאכה, כן, וזה מה שאומר רב פאפה, אני לקצור זה, לנתק את הדבר ממקום גידולו, את הצמח, את הפרי, מקום גידולו, וזה בדיוק מה שעשיתי, ולכן חייב שתיים. אבל רב אשי אומר לו, השאלה היא אם נעשה מעשה מלאכה כדרך המלאכות. מעשה מלאכה לא נעשה, אין זריקת אבן, לא יכולה להיחשב מלאכת קצירה. וזה מחלוקת רב פאפה ורב אשי, בהקשר הזה כמובן אנחנו פוסקים כרב אשי, וכשאנחנו דנים בדרך המלאכה, אנחנו זוקקים גם מעשה ולא רק תוצאה, אבל רב פאפה אמר את מה שאמר. אז גם זה. אני חוזר עוד פעם טוב, נדלג על זה, אחרת נספיק, אבל נדבר עכשיו על זורע ואופה, כן, השאלה שעסקנו בה לא מעט, מחלוקת הרשש והמנחת חינוך ועגלי טל, כן, כמה אחרונים תמנו ידיהם בצלחת הזאת של זורע ואופה. והשאלה היא כזאת, אנחנו ראינו שרב ביבי דן בשאלה אם מותר לאדם לרדות, או לאדם אחר לרדות עבורו, פת שהוא הניח בתנור לפני שהיא תאפה. אז השאלה יש לה פנים שונות, אבל לדידנו כרגע, מעצם השאלה עולה שאם הוא ירדה הוא יהיה פטור. הרי אחרת אין שום טעם ברדיעה. כלומר, אם הוא יוציא את הפת לפני שהיא תאפה כל צורכה, אז הוא יהיה פטור עליה. מה זה אומר? שהחיוב הוא רק אם התהליך הושלם. כלומר, אין די בכך שנעשה מעשה אפייה, שמתי את הפת בתנור, אלא צריך שתהיה תוצאה, שהפת תהיה אפויה. נכון? זה ברור מדברי רב ביבי. הרשש עמד על הנקודה הזאת ואמר, אם ככה, זה צריך להיות נכון גם בזורע. נכון? גם מלאכת זורע צריך להיות אותו דבר. כלומר, גם מלאכת זורע היא מלאכה כזאת שאתה שם את הזורע, את הגרגיר, כן, או כן, איך קוראים לזה? נו, את הזרע. אתה זורע את הזרע באדמה, אבל לא קורה כלום ברגע הראשון. כן, רק אחר כך זה משריש, ואחר כך זה מצמיח. זה ייקח זמן, ייקח כמה ימים. כן, אז
אז איך, מה נאמר לזה, כן? אז מזה הוא הסיק מסקנות מרחיקות לכת. אחת, שאם אדם זרע באדמה ובא מישהו אחר ואסף את הזרע לפני שהוא השריש, הוא פטור, בדיוק כמו באפייה. ולצד שני, כיוון שברור שמי שזורע, כדי שהוא יתחייב, צריך לומר שהוא חייב, גם אם זה ישריש ביום שלישי. נכון? הרי אף זרע לא משריש באותו יום. זה ישריש ביום שלישי או אחרי שבועיים. אם זה ישריש בסוף, הוא חייב. אם זה לא ישריש, הוא פטור, צריך לחכות לראות אם זה ישריש. נכון? אומר, אותו דבר גם באפייה. כן? זה הצד השני של ההשוואה שלו. אבל המנחת חינוך אומר שההשוואה איננה השוואה. אותו דבר גם העגל איטל. השוואה לא נכונה, היא טעות. למה? הוא אומר, בזורע אין לך אלא המעשה שלו. מעשה הזריעה ותו לא. באופה, אני באמת מתבונן, האם התהליך הושלם, כלומר שהפת נאפתה או לא, וזה מה שרב ביבי אמר, ואין להשוות בין המלאכות. עכשיו, מה שמאפיין את שתי המלאכות האלה, ויש לחשוב אם יש עוד מלאכות שהן דומות לכך, אני יודע, שם למשל בגד בגיגית, יורה, לשון הגמרא, וצריך תהליך של צביעה, כן? עכשיו, אם מישהו הוציא את זה לפני כן, כן? האם הוא חייב על עצם המעשה שהוא שם אצבע, או שרק אם הבגד יצבע? אפשר לחשוב על... עוד על מלאכות שונות, כן, מעין זה. הנקודה העיקרית שעולה מדברי המנחת חינוך, שחלק על הרשש בזה, כן, על ההשוואה בין זורע לאופה, היא שיש להבחין בין מלאכות בעלי אופי שונה, והצענו בעיקר שתי דרכים. דרך אחת היא שבאמת יש מלאכות שעצם עשייתן היא המחייבת, ללא קשר לתוצאות המתמשכות, הן הרחוקות של עשייתן, ויש מלאכות שבטבען הן תהליכיות. מלאכת אפייה היא מלאכה תהליכית. ככה הרב צבי פסח פרנק הסביר, הזכרנו ואחרים, כאילו כן, באופן הזה. כלומר, למה אפייה היא מלאכה תהליכית? כי אדם מעורב בה גם רגע אחרי שהוא שם את הפת בתנור. קודם כל, במובן הפשוט, הוא צריך להוציא את הפת, הוא צריך להיות שם, הוא צריך ללוות את האפייה. כלומר, זה לא שהוא מסתלק והולך. בזריעה, זהו, זרעתי עכשיו, מה שיעשה, יעשה. כלומר, המעורבות היא לא הכרחית, זה תהליך טבעי. אפייה היא תהליך אנושי, תהליך מושגח. תהליך ניסה מלב לב, תהליך הסתכל, זה כבר נאפה, זה לא נאפה, להפוך את הלחם, וכן הלא משנה, כל דוגמאות. העיקר הוא שמהותה היא תהליכית. וכיוון שהיא תהליכית, אז זה מעשה מתמשך, והמעשה נגמר רק כשהאפייה נגמרת. אבל זריעה זה מעשה חד פעמי. כן, וכשזרעתי, סיימתי. זה ביאור אחד. ביאור שני שהצעתי בשיעור, דיברנו על זה, הוא שההבדל הוא, וזה נוגע להרבה מאוד מלאכות, כן, לעצם תפיסת המלאכה, ההבדל הוא במיקום של המלאכה בסדר המלאכות. מה שנאמר לגבי אפייה הוא מיוחד, מה שנאמר לגבי זריעה הוא רגיל. מה הכוונה? כיוון שחז"ל פרסו תהליכים מקצועיים לפרוסות רבות, סידור עדי פת, יש הרבה פרוסות, סידור עדי בגד, יש הרבה פרוסות, יש הרבה מלאכות שנמצאות שם באמצע. עכשיו, חז"ל לא היו חייבים לפרוס. כן, היה אפשר להגיד, מה קרה כשזרעתי, לא קרה כלום. מה קרה כשחרשתי, לא קרה כלום. אפשר להגיד, חורש וזורע גם יחד זה מלאכה. לא חייבים לפרוס. מה זה חרישה? בלי זריעה, איזה משמעות יש לה? גורנישט, שום דבר. חז"ל אומרים, כן, זה מלאכה, זריעה, זורה, בורר ומרקט. חז"ל בעצמם שאלו, כן, אבל אפשר, הם מתחייב עליהם שלוש חטאות אם אדם עושה אותם. בלם אחד, למה? למה אתה חייב שלוש? הרי זה אותו דבר. בוא נחשוב רגע, אדם זרע ברוח, ועכשיו הוא רוצה לטחון. הוא עוד לא יכול לטחון. צריך עדיין לברור וצריך לרקד, נכון? זה לא, הוא לא ישלים את המלאכה, זה עדיין לא מנופה. למה זה שלוש מלאכות? חרישה וזריעה אמרנו, אפשר להמשיך, כן, קצרתי חיטים. אני יכול לעשות איתם משהו לפני שאימרתי אותם? לא יכול לעשות אותם כלום, אז למה לא להגיד קוצר ומאמר ביחד? מכל זה אני רואה שתפיסת המלאכה של חז"ל מוקדת במעשה מובחן במובן המקצועי שלו, ולא בזה שהשלמתי תהליך או הגעתי לתוצאה. כלומר, חז"ל זיהו את המלאכות, וכאן, כמו שאמרתי כמה פעמים, המשכן לא יעזור בכלל, כיוון שגם אם מסתכל במשכן, השאלה איפה להעביר את הקו, מה לחבר ומה להפריד, נכון? זה ברור שזו שאלה של הגדרה. אז הזיהוי של חז"ל הוא שכאשר יש מעשה מובחן, אדם זרע, הוא הולך, אדם חרש, הוא הולך, אחר כך הוא יבוא לזרוע, זה לא קשור אחד לשני. אפילו בזורע, בעורר ומרקד, אותו דבר, הם לא נעשים בבת אחת, לפעמים לא על ידי אותם פועלים, לא באותו מקום, לכן אף על פי שתכליתם אחת, והם רצף של פעולות שרק בסיום הרצף המלאכה תושלם ותוכשר, זה בכלל לא משנה להגדרת המלאכה. כלומר, מעשה מלאכה שיש לו תוצאה קונקרטית מיידית, קרה משהו, ואחר כך דברים יכולים להימשך, או אפשר להמשיך את רצף המלאכות, מוגדר כמעשה מלאכה.
ולכן זריעה שנמצאת בתחילת הדרך, כמו חרישה שנמצאת בתחילת הדרך, היא מלאכה לגמרי ברגע שהזרע פגש את הקרקע. אם הוא פגש אספלט, לא. אבל אם הוא פגש קרקע ומעצמו הוא יכול עכשיו להמשיך, זו מלאכה. וכן לגבי כל המלאכות, כלומר, מלאכות במהותן, הגדרת המלאכות במהותן, הן לא צריכות להגיע לסוף. הן צריכות להיות שלב מובחן בתהליך. זה הכל. ואילו מלאכת אפייה, כיוון שהיא בסוף התהליך, היא השלב האחרון. מהו השלב האחרון? לא להניח פת בתנור. זה לא השלב, כן? השלב האחרון הוא שהפת תיאפה. זה הרגע האחרון, הבצק כבר מוכן. זה שהבצק עבר מהשולחן לתנור, זה לא מלאכה. נכון? זה לא שלב מלאכותי. השלב הוא, אין יותר פעולות שצריכות לעשות. השלב הוא שהיא תיאפה. לכן, כיוון שהיא נמצאת, היא השלב האחרון במלאכה, מה שמגדיר אותה זה סיום התהליך. אבל כל שאר המלאכות שלא נמצאות בסוף, אלא נמצאות באמצע, מה שיגדיר אותם זה המעשה, ולא התוצאה. כן, לפי דברי המנחת חינוך והעגלי טל. וכך היא הדרך העיקרית לעניות דעתנו. טוב, זה לגבי זריעה ואפייה ותוצאה ומעשה. ארבע, כן, רב איציק. לא קושייה, אלא גם חיזוק מצד שני. כן. אבל רק העיל את הדברה שלוקדת במושג הזה של סידורות הפעד, מגיעה לכך על הרקע העובדה שהמקור לנפט רופא במשקע איתה בישול סבנים. בישול סבנים והרציר הזאת עובד במלאכה של ישראל איטלי. בגלל הדעת של דברה, מקום של כמו במשקע. ומה שיוצא מעניין לפי זה, כלומר, שהקביעה הזאת של סידורות הפעד, יש לה גם ממש משמעות הלכתית. כן, בטוח, אני לא נכון. תודה, אנחנו גם בשיעור, אני הערתי מעין זה בשיעור, שיכול להיות שהשאלה למה לא זה, ויכול להיות סידור הדפת נקת היא לא רק שאלה סידורית, אלא יכול להיות שהיא מכריעה בעיני חז"ל גם את המשמעות של המלאכה, או את הגדרות שלה, בסדר? לא, פשוט הכולל שלה. כן, תודה. וייטר, מלאכה כדרכה, בסדר? נעשה עם זה סדר, כן? מלאכה צריכה להיעשות כדרכה, אבל יש בזה תנאים שונים, וגם צריך להבין באיזה מובן, כאילו, מה המובן שזה, שמלאכה צריכה לעשות כדרכה. שוב, אני חוזר מה שאמרנו קודם לגבי שאלת מעשה ותוצאה. אם היינו חושבים רק כמונחים תוצאתיים, שכאמור זה לא עיקרי, המחשבה העיקרית היא מחשבה דווקא על מעשה, לא על תוצאה. מעשה שקורה משהו, אבל לא משנה, אבל יש התייחסות למעשה. היינו חושבים רק במונחים תוצאתיים, מה אכפת לי אם מלאכה נעשתה כדרכה או לא כדרכה, אם אדם מוציא בחיקו, על ראשו או בידיו, מה זה משנה? חפץ עבר ממקום למקום, הגיע למטרתו, הסידורים בבית כנסת, החיטים נמצאים בתחנת הריחיים, תחנת הרוח, צריך להיזכר, כן, תחנת הרוח. זהו, מה זה משנה? אם זה נעשה בצורה זאת או בצורה אחרת, למה הדרך משפיעה באיזשהו אופן? אז ברור שיש משמעות גם, משמעות מכריעה גם לאופן שבו המעשה נעשה. אבל מהי המשמעות הזאת ומה הסיבה שיש לזה משמעות? זה, כאן הנושא הוא מסובך. ואני רוצה כאילו טיפה להגדיר או לחדד, כאילו להגיד כמה קטגוריות. ישנם לפעמים שהשינוי שנעשה מדרך המלאכה הוא גדול כל כך, איכותי כל כך, עד שאני לא אומר שזה מלאכה מסוימת שנעשית בשינוי, אלא זה בכלל לא מלאכה. באופן הזה, כשאתה עושה את זה, זה בכלל לא מלאכה. כן, אי אפשר להגדיר את זה כמלאכה. למשל, ביצה י' ג' עמוד ב', כן, המולל מלילות יד על יד, כן, שהגמרא אומרת שמותר לכתחילה, למרות שהוא בורר, כן, הוא מפרק, תלוי שם במלאכה, ואחר כך, שאדם, מותר לאדם לפקס קישויים, לאסוף קישויים למקום אחד, כן, כן, זה בכלל לא נחשב מלאכה, אבל מולל מלילות זה נקודת השינוי, זה משמעותית. ורש"י שם מסביר, מלאכת מחשבת עשרה תורה. ונראה שרש"י מתכוון להסביר גם לגבי מלילות. ככה לא עושים מלאכה, זה לא דרך מלאכה. אדם שמחזיק ביד ולוקח את זה, זה לא מלאכה. כן, אין שם הגדרה של מלאכה בכלל. ראינו את זה באופן דומיננטי, או אלינו באופן דומיננטי, את המחשבה הזאת לגבי בישול בחמה. בישול בחמה מותר לכתחילה. רש"י אומר, כן, אין דרך בישולו בכך. נכון? אבל שאלנו, בסדר, אין דרך בישולו. בדרך כלל, מלאכה שלא כדרכה, אנחנו אומרים שפטור אבל אסור, כמו בהוצאה, נכון? אסור להוציא בחיקו, כן, או בכל הדרכים שהזכרו במשנה, אסור לכתוב שלא כדרכה, אבל לא חייב. ובישול בחמה, אמרו חכמים, מותר לכתחילה. מה ההבדל?
אפשר לומר, זה בכלל לא, ככה לא עושים מלאכה. זה שינוי כל כך גדול, להניח משהו בשמש, אין דרך מלאכה בכלל. כלומר, מה הסברנו, כאילו, מה הכוונה? דרך מלאכה, אתה ממקד משהו, לוקח חומר גלם, מפעיל אנרגיה, עושה משהו לחומר וכו'. מה זה לבשל בחמה? להניח ביצה בשמש, כן? או להניח מים בשמש. אין זו דרך מלאכה כלל ועיקר. לכן אי אפשר להפעין אותה כמלאכה, לכן היא מותרת לכתחילה. אז לפעמים השינוי מוציא אותנו בכלל, שינוי כל כך גדול, מוציא אותנו בכלל מתחום המלאכות. שאחר כך יש מדרגות שונות של שינויים, כאן הדברים נדונו על דרך אפשר לו, ואני בסגנון אחר, במחלוקת, שהיא גם מחלוקת אחרונים, רבי אלחונן וסרמן מצד אחד, וגליטל מצד שני, ונעמוד על עיקרי הדברים ועל משמעותם. ישנם שינויים שנעשים במלאכה, שהם שינויים שגורמים לכך שאיכות המלאכה תהיה שונה, הן באופן הביצוע שלה ו... במיוחד בתוצאה שלה, במה שקורה בפועל. אדם שכותב ברגל או בפה, כן? אז האותיות לא יהיו אותו דבר, וגם ביד שמאל הרבה פעמים, תלוי אם אימן את ידו או לא אימן את ידו, כן? אז זה יכול להיות, השינוי גורם לכך שהמלאכה אמנם נעשית, יש אותיות, אבל הן נעשות באופן גרוע, באופן לא מוצלח. יש שינויים כאלה. יש שינויים שהם שינויים רק מצד האדם שעושה, מה שקורה גליטל הפועל, ולא מצד הנפעל, כלומר מצד התוצאה של המלאכה, או איכות המלאכה, האיכות נשמרת, אבל אדם עושה את זה באופן משונה. כך הוא הדבר בהוצאה, נכון? שאני מוציא באופן משונה, בסוף החפץ יוצא, אין שינוי באיכות ההוצאה, הוא יוצא בדיוק אותו דבר. מבחינת האדם, הוא עשה את זה אחרת, ובאופנים שונים של שינוי. וכאן באנו לחלק באופן הבא. רבי אלחונן אומר, בלי לחלק, שעצם השינוי הוא גורם לכך שהאיסור לא יהיה אסור, עצם השינוי גורם לכך, וזה גם בשבת וגם בדברים אחרים. לדעתו, גם שאדם עושה מלאכה באופן משונה, דרך אכילה משונה, כן? אוכל חלב רותח, או שם עשבים מרים ואוכל איסור, אוכל נבלה, אוכל חלב עם עשבים מרים. תושב רבי אלחונן הוא פטור, מפני ששינוי הוא מוציא את זה בכלל מתחום האיסור. התורה צוותה, אסרה את הדברים, רק כשהם נעשים באופן שבו בני אדם עושים אותם. דרך בני אדם, זה העיקרון. דרך בני אדם היא הקובעת. התורה לא אסרה בדרך שבני אדם לא עושים, ולכן הוא חושב שגם בשבת הפטור של לא כדרכה, הוא לא בגלל שזה לא מלאכת מחשבת, כמו שנסביר תכף, כן? אלא מפני שאין איסור, בכל תחום בתורה אין איסור לעשות משהו שהוא לא בדרך שבני אדם עושים, כי התורה לא התכוונה באופן הזה, כן? כמובן שזה דורש לכמה הנחות, שיעור סיכום, זה לא פשוט כל האמירה הזאת, אבל ככה הוא מגדיר. גליטל מחלק ואומר, שאם השינוי הוא שינוי בנפעל, כלומר באיכות הפעולה השתנתה כתוצאה מהשינוי, ועכשיו יש לי תוצאה אחרת, שונה, הבישול פחות טוב, הכתיבה פחות טובה וכן הלאה, או הקצירה פחות טובה, יהיה מה שיהיה, אז באמת פטור, ופטור בכל התורה כולה. אבל אם השינוי הוא שינוי רק מצד האדם, האדם עשה פעולה באופן משונה. אבל... מה זה? אבל אפילו מותר, אתה צודק. בנפעל אפילו מותר, כן. כן, נכון. אבל אם השינוי הוא שינוי מצד האדם... אבל אני מוכן להגיד שמותר גם בשינוי מצד האדם? מותר? לא רק פטור? הוא יצטרך להסביר למה יש מקומות שבהם מותר ומקומות שלא. כיוון שהוא לא עשה ויש מקומות שפטור, אבל אסור. עכשיו, זה... בכל מקרה צריך להסביר את זה. כנראה שהוא יסביר את זה בהסבר כמותי. שינוי מאוד גדול, ושינוי קטן, אני יודע, משהו כזה, אבל באמת זה, כאן הדבר לא נפתר עד הסוף. אז באמת אם השינוי הוא שינוי בנפעל, אז זה יכול להיות אפילו מותר, אין בכלל איסור בזה. שוב, אדם שאוכל דבר מר מאוד עם נבלה, או אוכל חלב רותח, זה בכלל דרך אכילה וכו'. אם השינוי הוא רק מצד האדם, יהיה פטור אבל אסור, ורק בשבת, לא בתחומים אחרים. כי שינוי רק בפעולה, זה לא מלאכת מחשבת, ככה לא עושים מלאכה באופן רציני, מקצועי וכו'. אבל האיסור נעשה, לכן בתחומים אחרים זה יהיה אסור, חייב. בשבת, בגלל מלאכת מחשבת, זה יהיה פטור אבל אסור. לפי זה, לפי גליטל, מבשל בחמה, בגלל שיש שינוי באיכות הפעולה, בישול בחמה לא ישיג בדרך כלל אותן תוצאות כמו תוצאות של בישול באש, אז לכן זה מותר לכתחילה. גם אם מישהו עושה את זה, וגם אם מישהו במקרה הצליח, אבל זה מותר לכתחילה, זה שינוי באיכות הפעולה, באיכות הנפעל. אבל אם אדם עושה שינוי רק שהוא שינוי בדרך, והתוצאה היא בדיוק אותו דבר, לא יהיה הבדל. נפקמינה, הרבה נפקמינות, למשל דיונים שיש לנו היום,
לגבי בישול באמצעי בישול שונים, שטכנית יכול להיות שהם משיגים את אותה תוצאה. אז אם אתה הולך לפי דרך בני אדם, כמו שרבי אלחונן אומר, כל מה שרוב בני אדם לא עושים ואין דרך לעשות כך, אז זה לא דרך מלאכה. אז גם אם כל בני אדם מבשלים מים בדוד שמש, זה לא דרך מלאכה, בסדר? למשל. לא, רוב... לא, הפוך. הפוך, ברור. לא הבנתי בעצמי מה אני אומר. כן? זאת אומרת, אם רוב בני אדם מבשלים ככה, זה דרך מלאכה, צריך להיות אסור. דוד שמש צריך להיות אסור בשבת, ככה כולם, כולם היום מבשלים מים בדוד שמש. כן? בסדר, יש מהם דיונים אחרים, דבר שמתכוון, סקרי שגרמה, כל מיני דברים כאלה. אבל מצד עצם הדבר, בישול או בישול, זה ככה היום מבשלים. לצד שני, מיקרוגל, כן? אז האם יש שינוי באיכות הנפעל? יש שינוי באיכות הנפעל. מיקרוגל זה לא מבשל כמו בישול באש, חוץ מכמה יוצאי ארצות מסוימות פה שמבשלים קוסקוס במיקרוגל, שלא שערו מבותיכם, רחמנא ליצלן. אבל באמת, באמת יש הבדל, כן? זה ברור שיש הבדל. אבל אם אני אומר מה רוב בני אדם עושים, בהינתן, בלי להתווכח על זה, בהינתן שרוב בני אדם היום כן מבשלים במיקרוגל בצורה זו או אחרת, זה דרך בישול לגיטימית, לא צריך רוב בני אדם גם. חלק בני אדם לא צריך רוב בני אדם. מספיק שחלק בני אדם עושים, זה דרך בישול לגיטימית, דרך בישול לגיטימית, גמרנו. אסור. אסור, כלומר, חייב מדאורייתא. אז השאלה איך להגדיר דרך, והשאלה מהו טיב השינוי, היא שאלה קריטית לגבי אפיון של דברים ש... המעמד שלהם משתנה, לדעת העגל איטל הדברים תלויים בשינוי באיכות של התוצאה, ולדעת רבי אלחונן, כמו שאמרנו, הדברים תלויים בדרך שרוב בני אדם עושים, ואז גם זה לא שאלה ספציפית של שבת לדעתו, אלא שאלה כללית. שוב, לפי העגל איטל, שינוי באיכות הנפעל זה כללי, שינוי רק בפועל, כלומר באופן שבו הוא עושה, זה נכון רק לגבי שבת, וזה לא יהיה מותר, אלא יהיה פטור, אבל אסור, כגון דרכי ההוצאה שיש בהם שינוי. אז זה לגבי, ככה, סקירה מהירה של, של מושג הדרך, הופעתו בשבת במסגרת המושג שמלאכת מחשבת, לדעת, היה את העגל איטל ורבים מן האחרונים, עוד כמה אחרונים, ו... היותו מושג כללי יותר, באכילה, בדברים שונים, כפי שאומר רבי אלחונן, והשאלה איך לבאר את זה. טוב, עכשיו לכמה מילים, סעיף 5, האם מלאכות מסוימות, לפחות חלק מהמלאכות, שייכות רק לתחום מסוים, לעולם מסוים, או שהן יכולות לצאת מתוך אותו עולם. אז אנחנו יודעים שאביי אומר לרבה, אין הימור אלא בגידולי קרקע, כך אומר לגבי הימור, ואחר כך רבא בעצמו אומר בעיני עמוד א' שחכמים שמחייבים רק אחד על צד חילזון ופוצעו אינו חייב אלא אחת, זה בגלל שהם חושבים שהדישה שמה, כלומר הוצאת הדם מתוך הגוף, מתוך האור, לא נחשבת מלאכה, כי אין דישה אלא בגידולי קרקע. זה שני המקומות שבהם זה נאמר, פעם אחת אביי מול רבא ופעם אחת רבא אומר את זה בעצמו. עכשיו השאלה היא, האם זה הערות ספציפיות? אפיזודיות לגבי דישה ולגבי הימור או יותר. למה להגביל את זה לדישה ולהימור? מה ההיגיון? אז הטענה תהיה שדישה והימור הן מלאכות שכל האפיון שלהם, כל המהות שלהם, קשורה לעולם החקלאי ולאופי האורגני של העולם החקלאי. לגבי דישה זה ממש ברור, כי אנחנו מדברים בדישה על... מדברים בדישה על זה שיש משהו שנמצא אחוז בתוך קליפה וכו', ואתה רוצה על ידי הפעלת לחץ, על ידי הפעלת כוח להוציא אותו משם. זו מציאות אורגנית. מה הרבה אומר אין דישה אלא בגידולי קרקע? אומר, דם שנמצא בתוך האור, זה לא כמו גרעין שנמצא בתוך קליפה. כן, הוא מכונס שם, הוא נמצא שם. זה לא שהוא צומח כמו יחידה אחת, שעכשיו הדישה הופכת את זה לשתי יחידות. הפרי הוא יחידה אחת, אורגנית, שנהיית שתי יחידות. ולכן זה לא שייך, אתה לא יכול להעביר את זה לתחום אחר. טוב, טענה שהיא טענה מעניינת, חזקה, היא נכונה בדישה, היא לא תהיה נכונה בהכרח בדברים אחרים. נכון? זה לא חייב את קשור לדברים אחרים, למלאכות אחרות. מה לגבי מאמר? אמרנו כבר קודם, מאמר זה מלאכה מיוחדת, לא קורה שום דבר לחומר גלם. הדברים נשארים בדיוק אותו דבר, הם רק נאספו למקום אחד, או נארזו במקום אחד, נקשרו, או קופצו למקום אחד. אז הבאי אומר לרבה, כניף מלכתה, זה לא מקבץ למקום אחד, גם דברים יכולים לקבץ למקום אחד, זה לא נקרא מלאכה. למה כאן זה נקרא מלאכה? כי הקיבוץ למקום אחד בעולם החקלאי מאפשר לך להמשיך את תהליך העיבוד, במיוחד בחיטים.
במיוחד בתבועה, כן? אתה יכול להמשיך תהליך העיבוד, אתה יכול להכין מזה מה שאתה רוצה להכין מזה. לגבי דברים אחרים זה שאלה כמותית, שאלה של הסעת הדברים, העברתם ממקום למקום, אבל זה לא שבשביל הכנת המלח אתה צריך שיהיה לך הרבה מלח במקום אחד. אתה יכול להחליט שאתה יושב זה עם קופסאות מלח קטנות, ולחלק אתה יותר נוח לך לעשות את זה באופן הזה. זה לא מהותי לתהליך העיבוד. חיטים, אם הם לא נמצאים בקבוצה גדולה, הם כלום, הם שום דבר, הם לא חומר גלם שאפשר לעבוד איתו. עדר, ולכן מאמר שייך רק לגידולי קרקע, וזה שוב שייך לאופי החקלאי הספציפי מאוד של הדברים. האם נכון יהיה לומר את זה גם במקומות אחרים? אז מצאנו ראשונים סלש אחרונים בסוגיות שונות, נחלקים לגבי כמה מלאכות האחרות, האם יש להם שייכות בתחומים אחרים או רק בגידולי קרקע, תוכן, בורר, קוצר, כן, לגבי המלאכות האלה, כן, והדיונים מתרחבים, אפשר לעבור על זה, לעבור על זה רק מלמעלה, כן, האם זה שחק בגדולי קרקע או לא, מפרק שהוא תולדה דדש, נזכיר את זה בעל פה, כיוון שנדון וכיוון ששאל ללמוד מזה דבר מעניין, הרי אמרנו אין גישה אלא בגדולי קרקע, הרמב״ם פוסק בעקבות הסוגיה בדף צדיקי, שמי שחולב חייב משום מפרק, והרמב״ם פוסק באותו סעיף שאין גישה, אלא בגידולי קרקע, והרי מפרק חייב משום דש, וזו סתירה, שאלו הרמב״ם, רבים שאלו את השאלה הזאת. רבנו אברהם בן הרמב״ם הסביר בתשובה, כפי שנלמד, זה גם חשוב לעניין הזה, זה גם חשוב לעבוד את התולדות, אבל גם חשוב לשאלת המעבר מתחום לתחום. הוא אומר, אכן אין דישה אלא בגידולי קרקע, אבל הרמב״ם לא אמר שחולב הוא דש, הרמב״ם אמר שחולב הוא מפרק, ומפרק הוא תולדה דדש, וזה נשמע כמו התחמקות אלגנטית, כן, סמנטית או מילולית, אבל סוף סוף מפרק הוא משום דש. מה רצה רבי אברהם בן הרמב״ם להגיד? שהמלאכה, מלאכת דישה במקורה, אב המלאכה, היא באמת אורגנית, היא קשורה לעולם האורגני, ואי אפשר להוציא אותה משם, זה כל משמעותה, אבל תולדות מאפשרות לחשוב על המלאכה, כמו שאמרנו קודם, באופן מופשט, מחוץ לתחום הריאלי של המלאכה, גם הפונקציה שהיא ממלאת, וגם ההקשר שבו היא באה לעולם. תולדת מלאכת דש, שהיא פירוק דבר מדבר, לא חייבת להיות באותו תחום, כמו שמצאנו בונה בגבינה, ותוכן באופרת, וכן הלאה, באופנים שונים. ברגע שעברתי מתחום אחד לתחום אחר, הדרישה שעקבה אותי, כשדיברתי על דש, אין דישה אלא בגידולי קרקע, כבר לא רלוונטית, אני כבר בתחום אחר, וכל תחום לפי עניינו, ולכן יכול להיות חולב שהוא מפרק, למרות שזה לא גידולי קרקע, ואתם יודעים שהתוספות ניסו לדחוק ולדון בשאלה, אולי בהמות הם כן גידולי קרקע, ולהמשיך להגיד שחולב הוא גידולי קרקע וכולי, וללמוד את זה מהמעשרות וכולי, הרב מאיר, זה עסק בזה נכון בשיעור הכלי שהרב מאיר נתן, ואפשר ללכת באופן הזה ולהשאיר את זה, להשאיר את זה בתוך התחום, אבל הרמב״ם כנראה חשב שברגע שאנחנו לומדים תולדות מאבות בדרך הדמיון הצורני ועוברים מתחום לתחום, כן, לידי הפשטה, זה באמת כבר לא משנה, ויכול להיות שהתולדת לא תהיה בגידולי קרקע והאב יהיה בגידולי קרקע. זה לגבי מפרק ודש. לגבי קוצר, השאלה הזאת היא מחלוקת בין ירושלמי לבבלי, היא מחלוקת גדולה בראשונים, נעיר עליה ממש בקצירת העומר, הפעם זה מדויק הביטוי. מצאנו בירושלמי, רבנן דקיסרין אמרין, ההון דצייד קברה, מי שצד דגים, וכל דבר שאתה מבדילו מחיותו, חייב משום קוצר, כן? להוציא דג מתוך האקווריום שלו, מתוך הביבר שלו, זה קצירה, כן? זה רעיון מופלא. ברור שהירושלמי מרחיב את ההגדרה, הוא אומר שאתה מבדילו מחיותו, אבל קוצר זה לא רק מבדילו מחיותו, קוצר זה שיש משהו מחובר, מחובר אורגנית, הוא מחובר לאדמה, ככה הוא גדל, ואתה חותך אותו ומנתק אותו מהחיבור האורגני שלו. אז נכון, שבאופן שמסתכל על זה קצת יותר מלמעלה, הקשר בין הצמח לאדמה הוא מקום חיותו, וזה מה שהירושלמי עושה. אבל זו הפשטה, וזה כמובן מוציא את זה מחוץ לתחום של גידולי קרקע. אז האם ההגדרה של הירושלמי מקובלת על הבבלי? אז אנחנו מוצאים שיש חיוב על הוצאת דגים, אבל מהו החיוב על הוצאת דגים בבבלי לא ברור לגמרי, ונחלקו הראשונים. אנחנו מוצאים דיון קרוב, כן, בסוגיה להלן בשבת, דף קופזיין עמוד ב', אמרנו לגבי שולי דגים מן הים, כבר אמרנו, המושיט ידו לבעי בהמה, זה הדיון הקרוב, ומדלדל עובר שבמאה, כן, שהוא מוציא אותו, מתחיל להוציא אותו מתוך הרחם, כן, שנעקר ממקומו, אף על פי שלא הוציאו, חייב משום עוקר דבר ממקום גידולו. ועוקר דבר ממקום גידולו, במה הוא חייב? לפי הירושלמי הוא חייב משום קוצר, נכון? אבל רוב הראשונים חשבו שזה לא נכון. בבבלי דבר כזה לא נאמר ולא יכול לאמר, ורצו להגיד שקוצר, כמו יש הרבה ראשונים, רצו להגיד הרמב"ן ואחרים, רצו לומר שקוצר חייב
שקוצר חייב רק בגידולי קרקע, כמו דש, אותו דבר, כי כל מהותה של הקצירה, שדבר מחובר לאדמה, ואתה חותך אותו מחיבורו לאדמה, וזה לא דומה, ולכן צריך לחייב דג, או מי שמדלדל את העובר במקום גידולו, משום חיוב אחר. ויש שניסו ללכת לחיוב אחר בבעלי חיים גוזז, זה לא גידולי קרקע, אבל זה מנתק את הצמר ממקום גידולו, ויש שהלכו בכלל לתחום אחר, נוטל נשמה, ובכלל לא דיברו על... ובכלל לא דיברו על קוצר. בכל אופן נראה שהשאלה הזאת בקוצר היא שאלה שתלויה מחלוקת באבי וירושלמי, גם תלויה במחלוקת ראשונים אצלנו, ויש עוד שאלות רלוונטיות שלא נתייחס אליהן עכשיו. אני רציתי לומר שאני חושב שהשאלה העיקרית, דיברתי על זה גם לגבי בורר, גם בבורר דנו בזה, כן, אולי כדאי להגיד את זה על בורר, כיוון שזה הבחנה חשובה. אחרי, אני חושב שרובנו, כולנו ראינו, שהערה אחת של המגן אברהם עשתה בלגן גדול במלאכת בורר, כן, לא של המגן אברהם, של הטז. הערה אחת של הטז עשתה בלגן גדול במלאכת בורר. הטז אמר, הייתי חושב שבאמת יש בורר רק בגידולי קרקע, ולא בשום דבר אחר, ולא בכלים, כך אומר, אבל אחר כך ראיתי שרש"י כותב שיש בורר גם בצרורות, בהיימן דעבד חביתה, כן, בהמשך, שאתה בורר צרורות מתוך אדמה, זה לא גידולי קרקע, זה סתם חומר גלם, אדמה, כדי להכין כלי. אז גם חייב משום בורר, אז חייבים להגיד שיש את זה גם לא בגידולי קרקע. ככה אתה זהיר. עכשיו, למה שנחשוב שיש בורר רק בגידולי קרקע? אתה זה ודאי חשב בהתחלה באופן כללי, כן, שמלאכות שאופייניות לתהליכי עיבוד המזון, הן שייכות רק בגידולי קרקע. אי אפשר להוציא אותם החוצה, הן לא יכולות לעבור החוצה. אבל לומר, ראיתי ברש"י שזה לא מה שכתוב. ואז כל מי שראה את התז הזה, כמעט כל מי שראה את התז הזה, בין האחרונים, לא כולם, אבל רבים מהם, כן, זה הדיון הנפוץ, אמרו בסדר, כיוון שחייבים להודות שהתז צודק, הרי רש"י כתב שהאימן דעבד חביתה חייב גם משום בורר, וזה לא גידולי קרקע, כי הוא מוציא את האבנים מתוך האדמה וזה לא גידולי קרקע, אז חייבים להגיד שיש בורר גם לא בגידולי קרקע, כלומר בסכום, בכלים, בבגדים, במשחקים, וכן הלאה, וכן הלאה. אבל אני, מה שאמרתי קודם, אני רוצה לעמוד גם על העיקרון הזה. השאלה, גם בבורר וגם במלאכות האחרות שדיברנו בהן, לפחות אלה שלא נדונו בתלמוד, אבל גם אלה שנדונו בתלמוד אותו דבר, גם לגבי מאמר הייתי אומר אותו דבר. לגבי דש, אולי צריך לבודד אותו, אבל לגבי מאמר, השאלה היא לא אם זה גידולי קרקע או לא. השאלה, האם הפעולה במהותה דומה לתפקיד שיש לה פעולה בגידולי קרקע. צריך להשוות את זה ברמה מהותית. לא ברמה, לא אגיד כאילו, זה מילתא בלוטאמה, שזה דווקא בגידולי קרקע. מה הכוונה? כשאדם בורר אבנים מתוך האדמה, מתוך גוש האדמה, מה הוא עושה? הוא פועל על גוש האדמה הזה שהוא רוצה עכשיו לבנות איתו כלי, והוא מנפה אותו כדי שהוא יוכל להמשיך לבנות איתו. כלומר, הוא עושה בדיוק מה שעושה אדם שבורר אבנים מתוך חיטים, כדי שהוא יוכל אחר כך לאבד אותם, רק בנושא אחר. אבל זה באמת חלק מתהליך העיבוד של החומר. במקרה הזה זה לבנייה, במקרה הזה זה לחקלאות. באמת לא משנה, אפשר לעבור מתחום לתחום. אותו דבר אפשר להגיד גם בקוצר, מפרק, כמו שאמרנו, דש וכו', כמו שהרמב"ם אמר. אפשר לעבור מתחום לתחום, בתנאי שיש למלאכה, במובן המהותי, קשר, זיקה למלאכה הקודמת. אבל אם עברתי מתחום לתחום ואני בכלל לא עושה אותו דבר, כן? אז כבר אי אפשר לדבר בכלל על מלאכה. דרך משל, כן? כשאדם מסדר משחקים של הילדים שלו, מסדר את ארון הבגדים, הרי זה לא שהוא עכשיו מכשיר את חומר הגלם, שהוא 15 החולצות שתלויות שלו, ואחר כך אחרי שהוא יכשיר אותם, יהיה לו חומר גלם מעובד, שהוא 12 החולצות שנשארו אחרי שהוא הוציא 3 חולצות מיותרות, ועכשיו הוא יכול לעשות עם החולצות האלה משהו, נכון? הרי זה פשוט לא תיאור נכון. כלומר, זה שהטז דיבר על גידולי קרקע, ואחר כך הוא יצא החוצה, זה לא בגלל, כאילו להגיד, זה בגלל שזה דווקא גידולי קרקע, לא גידולי קרקע, אלא שצריך להיות, גם נקודה שנמצאת בתוך דבריו, שהמלאכה במהותה צריכה להיות דומה, שאתה לוקח חומר גלם או קבוצה של פריטים שהם ביחד מהווים תערובת או דבר אחד, ואתה מכשיר את התערובת הזאת לפעולתה. בגדים בארון הם לא תערובת, וגם משחקים שמפוזרים בסלון הם לא תערובת, כן? במובן זה שהם לא איזה חומר גלם שאתה עובד עליו ואתה מאבד אותו כי צריך את הקבוצה. אתה רוצה שזה יהיה פה וזה יהיה שם. גם סכום, שאני לא, שטפתי את הכלים ויש סכום ואני שם את המזלגות פה ואת הסכינים פה, זה לא עכשיו שאני לוקח את התערובת ואני מכשיר את תערובת הסכום שתוכל כך לעבוד איתה. אני מסדר את הסכום כדי שזה יהיה פה וזה יהיה שם, או לוקח חלק מזה וחלק מזה, לא משנה. בקיצור, השאלה העיקרית איננה אם זה, באמת,
אפשר להגיד שהשאלה היא גידולי קרקע או לא גידולי קרקע. כמו שהזכרתי מתוספות בצד שהוא מנסה להתעקש שבמה זה גידולי קרקע, וזה באמת פורמלי. אבל אני חושב שללמוד את זה ממעשר, כי אז באמת זה לא קשור להגדרת המלאכות. אבל אני חושב שיותר פשוט, הדרך העיקרית היא להבין, גם תוספות בעצמו נסוג מהדרך הזאת, היא להבין שההגדרה בגידולי קרקע מאפשרת לנו להתבונן במהות המלאכה ובטבעה. ומזה אפשר ללמוד גם לתחומים אחרים, כשזה דומה. להוציא אבנים מגוש אדמה, זה דומה. להוציא, יש לי רמת קש, אני לוקח את החתיכות הגרועות, כשנוכל עכשיו לבנות עם הקש, זה דומה, כי יש לי תערובת שאני צריך אותה עכשיו לבנייה. אבל לסדר סכום או לסדר בגדים, זה לא דומה. זה לא דומה, כי זה באמת לא עיבוד של חומר, כמו עיבוד החומר במלאכות המזון. עד כאן לגבי השאלה הזאת שעסקנו בה עכשיו, ונקרא את דברי האור שמח שישארו בראש. כותב, דבורר גדרו הוא בדבר הבלול יחד, הוא משתמש כשהוא בלול. בזה אם בורר מתופסולת בתוך האוכל, בשני מינים אבי בורר ואבי מלאכה. ודבר שאינו בלול, לא שייך בורר. כן, אני רוצה להזכיר כאן את החלוקה שהזכרתי קודם, האם צריך להיות דווקא ייצור, עיבוד של חומר, חומר גלם וכולי, או די בכך שאדם מארגן, מסדר וכולי, האם זה יכול לחשב מלאכה? זה כמובן קשור למה שדיברנו עכשיו, לכן אמרתי קודם שאלה שאלות קרובות, אבל גם שנזכר, זה יכול לעזור להבחין, מרש"י משתמע שיש בורר רק בפסולת ממש, נכון? רש"י אומר ככה מהגרסה שלו, כן, היו לפניו מיני אוכלים, ותוספות אומר שני מיני אוכלים, והוא בורר את זה מזה. למה להגיד שדווקא בפסולת ממש? כי פסולת ממש באמת קשורה לתהליכים המציאותיים, האורגניים. בטבע, דברים באים עם פסולת. כשאדם מערבב תאנים עם תמרים, או גרעיני חמניות עם גרעיני דלעת, כן? או דברים מן הסוג הזה, או אגוזים מסוג זה או מסוג אחר, זה לא אורגני. יש הרבה דברים שמעורבבים עכשיו בפנים, אז אני מסדר אותם. רש"י שהבין שזו הוצאת פסולת, הוא אומר, ככה דברים מגיעים מהטבע, דברים בטבע מגיעים עם פסולת, ובתהליך העיבוד של המזון או של החומרים, לא רק מזון, גם חומרים, ההכשרה זה, היא חלק מהעיבוד, זה להוציא את הפסולת, ולכן זה מלאכה. אבל כשאנחנו מערבבים כל מיני דברים ואחר כך מסדרים אותם, בסדר, זה חלק מהאדם מתקן, מסדר וכולי, זה לא קשור למלאכה כלל ועיקר, ולכן זה יהיה רק בפסולת ממש, באוכל ממש, אבל השיטה הזאת כידוע לא התקבלה, כן? הדברים של רש"י, הזכרתי עכשיו, אליבא דה מהות הדין, אבל לא אליבא דה הלכה. טוב, הזכרתי קודם, אני עכשיו רק אגיד את זה במשפט, זה קשור למה שאחר, ולא נרחיב בזה עוד פעם, שישנם, רוב המלאכות מתייחסות לפריט מסוים, לאובייקט מסוים שאני פועל עליו, אבל יש מלאכות שכל ההגדרה שלהם זה בקבוצה. זה למשל ההגדרה של האור שמח שקראתי עכשיו, והסכים איתו ערוך השולחן, שהסיבה שבבגדים, בסכום, או וכולי, או במשחקים, כאילו, אין שם בורר, כי אין שם קבוצה, אין שם תערובת. זה הרבה פריטים מבולגנים, חיטים, זרעים של חיטה, קמח וכולי, זה לא הרבה זרעים, זה תערובת אחת, שהיא קבוצה. וכן על זו הדרך, גוש אדמה שאני רוצה להשתמש בו, זה תערובת אחת, זה קבוצה. יש הרבה חלקיקים, אבל זה קבוצה. יש מלאכות שמוגדרים דרך קבוצה של פריטים, שהפעולה על הקבוצה היא זאת שמגדירה את המלאכה. יכול להיות שזה עצמו ההבדל בין לברור פסולת מתוך אוכל לאוכל מתוך פסולת. כשאני בורר אוכל מתוך פסולת, בדרך כלל, דיבר הכתוב בהווה, אני לוקח את האוכל כי אני רוצה להשתמש בו לאכילה או לסדר אותו, מה שלא יהיה. ברירת הפסולת מתוך האוכל, זה אומר שאני רוצה שהתערובת שאני משאיר לפניי, היא תהיה מוכנה, חומר הגלם הזה יהיה מוכן. אחרי אני מוציא את הפסולת כדי שהתערובת תישאר, כן? וזה נעשה כבורר לאוצר, שאמר אביי שחייב חטאת, אבל לא רוצה להרחיב בזה יותר, רוצה לדבר על עוד כמה עקרונות. מעניין לעניין באותו עניין, אבל ההבחנה היא חשובה ונדייק בה. זה, דילגתי על סעיף אחד, אני אחזור אליו תכף, כי זה קרוב יותר. השאלה שנשאלת במלאכות סידורא דפת, לגבי כמה וכמה מלאכות. דיברנו לגבי תוכן, דיברנו לגבי בורר, ויכולות עוד כמה מלאכות. האם המלאכה היא מלאכה גם כשהיא קרובה מאוד לאכילה, או כשהיא ממש מתקרבת לאכילה, היא מפסיקה להיות מלאכה והופכת להיות אכילה, או התקנת אכילה, או מעין זה. כן, זה השאלה הגדולה שנשאלת. כדוע לנו, לבורר הציעו מבחן פשוט, המוראים נחלקו, אחד אמר המבחן הוא עושה עם כלי או בורר ביד, אחד אמר פסולת מתוך אוכל אסור, אוכל מתוך פסולת מותר, ושלישי אמר השאלה הבאה היא אם הוא עושה לאלתר,
או עושה לזמן. וכבר רבנו חננאל, אחריו רבים, צירפו את שלושת הקריטריונים ואמרו בורר, כן, אוכל ביד ומיד, כן, אוכל ביד ומיד, אלה שלושת העקרונות. אבל השאלה, מה היחס ביניהם ומה באמת רצו להגיד? וכאן יש שתי וריאציות חשובות בין הראשונים, ומתגלגלות גם לאחרונים. אחת היא שאומרת ששלושת הקריטריונים האלה, כשהם מצטרפים יחד, הם סימן לכך שאדם עוסק בלאכול ולא עוסק בעבודה. כשאדם אוכל, הוא לא אדם עובד. כשאדם מכניס משהו לפה ותוך כדי הוא מוציא עצם, אז הוא לא אוכל, הוא לא עובד, סליחה, הוא אוכל, לכן זה לא שייך. אז צירוף שלושת הקריטריונים הוא לומר שאם אני לוקח את האוכל, אני אוכל. למאן דאמר שאפילו תוך כדי אכילה, מחמירים, שאפילו תוך כדי אכילה, כן, הביאור על אחד כזכור דן בזה, הוצאת הפסולת נחשבת מלאכה, אז לדעתו, אפילו שאני נמצא תוך כדי אכילה, אם אני לא לוקח את האוכל לתוך הפה, אז הפעולה הקטנה, הדקה של הוצאת העצם נחשבת מלאכה, ורגע אחר כך אני אוכל, ככה זה כאילו לעצור באותו רגע, לבודד אותו, מבחינת תפיסת המלאכה. אבל הרמב"ן, אחרים, הביאור הלכה, כותב שאפשר ללמד סנגוריה או להקל בזה, אומרים שאם אני עוסק באכילה, אז גם אם אני מוציא את העצם תוך כדי, בסדר, זה מותר. אבל השאלה היא יותר רחבה, וזה בעיקר נדון סביב תשובת הרשב"א, גם לגבי בורר, גם לגבי תוכן, וההסתמכות של הרמ"א על תשובת הרשב"א בשתי המלאכות האלה בהקשר הזה. מחבר לא הזכיר, והרמ"א הזכיר בשני מקומות, גם בתוכן וגם בבורר. הרשב"א הלך יותר רחוק. הרשב"א זיהה את הסוגיה שלנו בבורר, מה שאבאי אומר לאלתר, עם הסוגיה להלן בשילי המסכת, קופנון ה', ששם מדובר על שמותר לאדם במשנה לרסק לתרנגולים, לחתך דלויים לפניהם וכולי, כדי שהם יוכלו לאכול. הוא למד שם מדברי רב יהודה בגמרא, ששבויי אוכל, אוכלה משווינן. מותר להכין את האוכל לשם אכילה, לא לאכול, להכין את האוכל לשם אכילה. ואפילו ריסוק באופן הזה יהיה מותר. כלומר, מותר לרסק את התאנים או את מה שלא יהיה, כן וכולי, כדי שיהיה למי שצריך לאכול, נוח לאכול. תינוק שצריך לאכול, מרסקים לו את האוכל, מוחקים לו את, מוחצים את הבננה במזלג, או כל מיני תפוח אדמה וכולי. זה עכשיו לא מלאכה, אלא זה אופן האכילה שלו. ככה הוא אוכל, הדעת היא גדולה מדי, חותכים אותה לחתיכות, כדי שתהיה קטנה, או לא משנה, אני רוצה, יש עגבניה גדולה, ואני אוהב לאכול עגבניות קצוצות דק-דק, או שמעובבות עם מלפפון, אז אני עוסק בהכשרת האוכל. הרשב"א אמר, זה מה שהבא התכוון לאלתר. הוא לא התכוון להגיד רק שמותר לאכול ושאכילה זה לא מלאכה, אלא שגם התקנת האוכל והכשרתו היא גם לא מלאכה. ובזה הרשב"א מבחינה מעשית גם מרחיב, אולי מרחיב מאוד את הזמן שבו אפשר לעשות מלאכה, כלומר לברור או לטחון, כלומר לא רק תוך כדי אכילה או ממש על השולחן, כמו שהתוספות מוכן להתיר, תוספתא, ירושלמי, אלא גם לקראת הסעודה, שעה לפני הסעודה, אתם אומרים שלפני הסעודה, כן, שאדם עוסק בהכשרת האוכל, והוא גם בעצם אומר, מה שאמרנו כבר קודם, שכאשר אתה חותך את האוכל מהותית, ואתה מארגן אותו לאכילה, ואתה לא מתכוון לעשות איתו עוד משהו, אתה לא מתכוון לאבד אותו או משהו כזה, אלא רק אתה רוצה לאכול בצורה של סלט ולא בצורה של ירקות חתוכים, או אתה רוצה לאכול בצורה של מרוסק ולא בצורה של שלם. אתה מארגן לעצמך את האכילה, זה לא עבודה. הרשב"א אומר, כשאדם עוסק באכילה, בהכשרת אכילתו הוא לא עובד. ניסינו להגדיר אולי כדי שזה יהיה חד יותר, כשמרסקים את הבננה לתינוק, או כשחותכים את הסלט, זה לא תהליך של עיבוד מזון, אלא תהליך של הכנת המזון לאכילת האדם באופן שבו הוא אוהב. זה לא, בכלל לא חלק מתהליך עיבוד המזון בשום מובן. והמבחן של זה, אחד המבחנים של זה, שזה נעשה לקראת הסעודה וקרוב אליה. כשאתה רחוק משם, אתה לא נמצא בתוך העולם הזה. הרשב"א מוסיף הזה, כפי שגם ניכר מדברי הרמב״ם, לגבי תוכן, שהשאלה האם התחינה נעשית לשם בישול או לא, היא גם שאלה מכריעה. תחינה שנעשית שלא לשם בישול, אלא לשם אכילה הסמוכה אליה, גם תחשב שבויי אוכלה, ולא תחשב עשיית מלאכה, כי היא לא נעשית כחלק מתהליך עיבוד המזון, אלא כחלק מהאכילה. עכשיו, האם צריך לצרף את התנאים או לא, זה כבר השאלות ההלכתיות. מהות הדבר היא שאנחנו נמצאים בעולם המלאכה, שאנחנו עוסקים עדיין בתהליכי עיבוד חומר. תהליכי הכשרת החומר. אבל כשהתקרבנו מאוד אל השלב שבו אדם נהנה מפירות יצירתו, וזו כבר טענה מהותית
אדם הולך לאכול, אדם הולך להשתמש בדבר, והוא רק עוסק באפשרות שלו ליהנות מזה בצורה נכונה, מתאימה וכולי. שבויי אוכלה משבינן, ובדברי אביי זה לאלתר, סימן לאלתר, יצאנו מתחום המלאכות בכלל, ולכן זה מותר. לא כי אני אוכל, אלא כי כשהגעתי מאוד מאוד קרוב להנאה, להפקת התועלת מהמלאכה, כי אני כבר לא נמצא בעולם המלאכה, אלא בעולם שבו אני נהנה מפירות המלאכה. ולכן זה מותר. שבוי אוכלה משבינן. כן, זה חידושו של הרשב"א שהרמ"א סמך עליו, כאמור, ושתי הסוגיות בורר ותוכן הלכה למעשה. הלאה. נקודה הבאה, שהיא מספר 8, שמעתי קודם, מספר 9. עכשיו, תכלית המלאכה והמעשה. עד כמה עשיית המלאכה לשם תכליתה, תכליתה המקורית, תכליתה העיקרית, משפיעה על החיוב ועל הגדרת המלאכה. אז באמת לגבי שאלת, נתחיל משאלת הסיווג, שהיא שאלה פשוטה, כן? בשאלת הסיווג אנחנו מוצאים שבאמת זה יכול להיות שהדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. כן, נראה, נקרא בפנים, איפה צילמתי את זה. הרמב״ם כותב, לא זה. כמה פירוש המשניות, אבל איפה הבאתי את זה? הנה. מנקש. זה פרק י' ב', משנה ב'. מנקש. הוא החופר בעיקרי הצומח, והוא ממיני עבודת האדמה, והרי כחרישה. מקרסם, קורא את הירקות, וחותך מן, תכף אני מגיע לנקודה. מה שעמד על פני הארץ. הוא מזרד, הוא החותך זמורות האילן. עכשיו תשמעו. וזה המקרסם והמזריד. אם היה מתכוון להשתמש במה שקראת, אם הוא זירד או קרסם, אז מה הוא חייב? מתכוון להשתמש בזרדים שהוא קראת או בקרסם, אז זה מלאכת קוצר. אם היה מתכוון לתיקון הצמח כדי שיגדל ויפרה, כדרך שעושים בזמירת הגפנים, הרי זה זורע. כן? ועניין עכשיו, הלאה. ואם היה מתכוון ועניין לתקן, להכשיר את האדמה לחרישה, זה מה שאמר בהתחלה. כלומר, אם הוא מנקש, מקרסם וכולי, כי הוא רוצה לתקן את האדמה, אז הוא חורש. ואם היה מתכוון באספת העצים כדי להסיקן, או באספת הירקות וקדישתן כדי להאכילן לבעלי חיים, הרי זה מאמר. זאת אומרת, שאדם יכול לעשות אותה פעולה, או כמעט אותה פעולה, באופנים שונים, והוא יהיה חייב כל פעם משום אב מלאכה אחר. תלוי בתכלית המלאכה. מלאכה, לפחות מלאכות מסוימות, לא יכולות להיות מוגדרות רק על פי אופן הפעולה, אלא גם על פי תכליתה. עד כמה התכלית קובעת את הגדרת המלאכה? זו השאלה שנחלקו בה רב יוסף ורבא בתחילת מועד קטן, מועד קטן בית עמוד בית, דנו במנקש ומשקה. כן? האם חייב משום חורש? זה שיטת רבא. או חייב משום זורע? זו שיטת רב יוסף. אתם ודאי זוכרים את התוספות שם, במועד קטן בית עמוד בית, שהתוספות אומר, במה נחלקו, רבא שאומר שחייב משום חורש, מה קרה? האדמה עכשיו היא אדמה מנוקשת, אז האדמה השתנתה. האדמה עכשיו היא אדמה מושקת, הילחה, הירקה, אז האדמה השתנתה. אומר תוספות, בפני שהוא מתרכז בעצם הפעולה, גוף הפעולה, או דמיון הפעולה, כן? שזה דומה לחורש, שזו פעולה שנעשית באדמה. כשרב יוסף אומר חייב משום זורע, הוא מתייחס לתכלית הפעולה, למגמת הפעולה. למה? לשם מה אדם משקה? לשם מה אדם מנקש? הוא עושה את זה כי הוא רוצה שהעץ שליד אותה אדמה יצמח טוב יותר. כלומר, הוא עוסק בהטבת הזריעה. מצאנו בירושלמי שהוא כותב רשימות ארוכות, ברייתות ארוכות, שהן רשימות של מלאכות ארוכות שחייבים בהן מישהו. ולמשל הוא אומר, שכל אלה, כל מה שמי שעושה להבחו להיפרה, כלומר, לשפר את גידולו של הפרי, חייב משום זורע. וכל מה שהוא לעניית קרקע, שהוא נעשה לשם האדמה, חייב משום חורש, וכן על זו הדרך. אז היסוד של האם אני מסתכל על איך אני מסתכל על התכלית, יש לה עד כמה התכלית קובעת נמצא בדברים האלה. דבר נוסף, אדם שיש לו גב שושית בשדה, נכון, אנחנו יודעים, מנגים אל עמוד, חייב משום חורש. כתב הרן, הרבה פעמים אדם חורש שאין דעתו אלא להפך באפר לתיקון השדה ולא לזריעה. ולכך כל תיקון השדה חייב משום חורש. זה לא חייב להיות קשור לזורע.
מרש"י משתמע, הראינו את זה בכמה מקומות, שחרישה תמיד צריכה להיות קשורה לזריעה. למשל, כשרש"י מפרש מנהג ארץ ישראל שחורשים אחרי זריעה, אז הוא אומר בעין ג' עמוד ב' שזה בא לחסות את הזרעים כדי שהם יוכלו להיקלט בקרקע. זאת אומרת, החרישה צריכה להיות קשורה לסדר הפעולות שלה, היא לא לפני הצעה לתכליתה. גם מדברי הרמב״ם לגבי חרישה משתמע שהדבר תלוי רק בעבודת הקרקע ולא בזה שזה קשור למה שאחר כך לזריעה. המנקש בעיקרי לנות, המקרסם הזבים או המזרע את הסריגים כדי להפות את הקרקע, ליפות את הקרקע, הרי זה תולדת חורש, לא בגלל שהוא עוסק בתהליכי החקלאים של הזריעה, ליפות את הקרקע חייב משום חורש. נפקמינות יכולות להיות רבות, אדם שחופר קבר בשבת, כן, או סולל כביש בשבת, הוא חייב משום חורש או לא חייב משום חורש? משום בונה הוא לא חייב. כן, קבר יכול להיות שיהיה חייב משום בונה עם זה. אבל נגיד סולל כביש הוא לא חייב משום בונה. לפי הרמב״ם הוא חייב משום חורש, הוא עוסק בעיבוד הקרקע. לא צריך להיות קשור לזורע. כן? מה שנאמר בגמרא, גם זה בעין ג' עמוד ב', כן, שדנו המוראים, רבה, רב ששת, הייתה לו גפשושית ונטלה, בבית חייב משום בונה, בשדה חייב משום חורש. גם שאלת התכלית יש כאן, וגם שאלת ההקשר יש כאן. רב אומר, הייתה לו גומה ותממה, סתם אותה, בבית חייב משום בונה, בשדה חייב משום חורש, זו אותה פעולה עצמה. ההקשר השונה והתכלית השונה מגדירות את המלאכה באופן שונה. תוספות הלך עם זה יותר רחוק, וכאן אני אצרף שתי שאלות, מחמת קיצור הזמן כבר, אז נצרף שאלות שונות. אז אמרנו שיש, קשורות באמת, במהותן אחת משנה, שאלה של תכלית המלאכה, וישנה שאלה של ההקשר של המלאכה, המקום שבתוכו היא מוצבת, האם היא משרתת את סדרת הפעולות שהן פעולות החומר או שהיא עומדת בפני עצמה, כן? שתי שאלות הן קשורות אחת לשנייה, כי כאשר המלאכה נמצאת בתוך סדר הפעולות, היא משרתת איזה תכלית, ואם לא, לא. תוספות אומר בעין ג' עמוד ב', זומר וצריך לעצים, נכון? חייב שתיים, אחת משום קוצר, אחת משום נוטע, נכון? זומר וצריך לעצים. אומר התוספות, נראה אפילו לרבי יהודה, אתה מחייב מלאכה שאינה צריכה לגופה, באינן צריך לעצים. וזה לא שזה מלאכה שאינה צריכה לגופה, לא קשור לזה, זה לא מקרה בעצים קוצר, אלא בעניין זה. כלומר, כדי להיות קוצר, אתה צריך לקצור עצים, כי אתה צריך אותם. ואם אתה לא צריך אותם, אלא רק אתה זומר, אז זה לא שאתה במלאכה שאינה צריכה לגופה, לרבי שמעון פטור ורבי יהודה חייב, כי סוף סוף קצרת, אלא אתה בכלל לא קוצר. היינו, שהתכלית מגדירה את עצם המלאכה. לא קצרת, אתה בכלל לא חייב. הייתי אומר מותר לך תחילה, ברור זה לא מותר לך תחילה כי הוא זומר, כן, אבל מצד קוצר הוא נוטע, כן, אבל מצד קוצר הוא מותר לך תחילה, הוא לא עושה מלאכה בכלל. באופן אחר, אם זה יעשה שזה לא משרת זמירה, נגיד, לא יודע, אדם עושה את זה, אפשר להגיד בתוספות, לא, להלכה אני לא אומר את זה, אבל לא, שלא יובן הנכון, אבל להגיד בתוספות שאם אדם יושב על האדמה ויש שם כל מיני ענפים כאלה באדמה והוא אתה רוצה, לא יודע, לשחק איתם, או לא, לשחק איתם זה לא טוב, כי אז הוא קוצר. תחשבו על דוגמה. כן, בקיצור, הוא רוצה לעשות משהו שהוא לא צריך את הענפים, כאילו, באיזשהו אופן. אז יכול, אפשר לחשוב, לעשות לחשוב על דוגמה, שזה יהיה אפילו מותר לכתחילה. אבל בכל אופן, אין בזה מלאכת קוצר. תוספות מוסיף, הוא אומר, מי די דהבה, וכאן אני מגיע שיעור הכללי של הרב איתמר הקודם, הוא אומר, מי די דהבה הקוראה על מנת לתפור ומוחק על מנת לכתוב. זה הדוגמה השנייה שלו, כלומר, וכאן נצרף גם את זה, כל המלאכות הללו שיש בהן סתירה כדי לבנות, קלקול כדי לעשות, אז נכון, המשנה אומרת, בהגדרה היא אומרת, קורא על מנת לתפור, נכון, זאת ההגדרה שלה. וגם המוחק, כן, הכותב, המוחק על מנת לכתוב שתי אותיות. זה בעצם ההגדרה של המלאכה, ותוספות אומר, אז אם אתה לא עושה את זה ככה, זה בכלל לא מלאכה. לא שזה מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה בכלל לא מלאכה, זה לא עכשיו מלאכה, למה? ביאור אחד, שחבית אמר עסק בו הרבה בשיעור, זה כי זה מקלקל, כל המקלקלים פטורים. כן, אם אדם לא קורא על מנת לתפור, הוא סתם קורא, אז הוא מקלקל. נכון, זה ביאור אחד. אותו דבר מוחק, אם אתה לא מוחק בשביל לכתוב, אתה סתם מקלקל, אתה מוחק כתב. מקלקל זה פטור, ואז הפטור הוא משום מלאכת מחשבת. נכון, מלאכת מחשבת אסרה תורה, ומקלקל, זה לא מלאכת מחשבת, מחשבת זה תמיד מלאכת יצירה, מלאכה קונסטרוקטיבית, פרודוקטיבית, לא מלאכה שלילית, חייב להיות ככה, נכון? אבל משתמע מתוספות, תוספות לא הבין ככה. איך אני יודע שתוספות לא הבין ככה? כי הרי תוספות משווה את קורא על מנת לתפור, או סותר מוחק על מנת לכתוב, לזומר ולא צריך לעצים, שאומר אפילו לרבי יהודה זה פטור. זה לא קשור למלאכה שאינה צריכה לגופה. מה תוספות רוצה להגיד? זה בכלל לא מלאכה באופן, זה בכלל לא הגדרת המלאכה. אדם שקורא
והוא לא מתכוון לתפור, זה לא שהוא עשה את המלאכה שלו לגופה. קריאה היא לא מלאכה, לא בגלל שהיא קלקול. איזה מלאכה זה לקרוא? זה בכלל לא מוגדר כמלאכה. תחשבו, תעיינו בזה רגע כשלעצמו, כן? אדם שמוחק, סתם מוחק. איזה מלאכה זאת? למה מחיקה היא מלאכה? למה להגדיר אותה כמלאכה? זה לא יכול להגדיר אותה כמלאכה. זה לא שהיא קלקול, ולכן זה מלאכה שנעשית באופן גרוע. זה בכלל לא מלאכה. כל משמעותה של המלאכה ניתנת לה בגלל תכליתה. ובהיעדר תכליתה היא בכלל לא מלאכה. כלומר, יש מקומות שבהם עשיית המלאכה שלא שם תכלית, מוציא את המת מן הבית החוצה. הוא לא רוצה שהמת יהיה בחוץ, שזה בדרך כלל מלאכת תוצאה, אני מוציא חפץ כדי שהוא יהיה שם, אני רוצה שהמת לא יהיה בבית. בסדר, מלאכה שנצחה לגופה. מובן. זה מלאכה שעשה לגופה. אבל יש מקומות שבהם כאשר המלאכה נעשית שלא לשם תכליתה, היא בכלל לא מלאכה. דוגמה נוספת שאתה נותן, הסוחט כבשים, ירקות כבושים, כן? כי הוא רוצה שהירק יהיה בלי מים, שיהיה יותר טעים לאכול אותו, לבשל אותו, כשאנחנו עושים לקישואים ודברים חצילים, דברים כאלה, כן? אז מי שסוחט אותם. אומר התוספות, זה, אין בזה בכלל מלאכה, רבי יוחנן אומר, כן, תוספות מצטט אותו, למה? הוא אומר את זה בתור הקשר, אמר שרי לגופן, לכתחילה, יש שם מי שיתיר לכתחילה, מותר לעשות את זה, שיהיה מלאכה שנצחה לגופה, לפחות שיהיה לפי רבי יהודה אסור, ולפי רבי שמעון שיהיה פטור אבל אסור, למה זה מותר לכתחילה? הוא אומר, כי זה בכלל לא סחיטה, מה הבעיה שם? שאתה סוחט מים, אבל כשאדם סוחט ירק כדי להוציא ממנו את המים, הוא לא סוחט מים, כי הוא לא מתכוון להוציא את המים. הוא מתכוון שיהיה לו ירק שהוא לא נפוח במים. זה מה שהוא מתכוון, זה לא סחיטה. בסחיטה אני צריך את המים. אז זה בכלל לא המלאכה. עכשיו, אפשר לחלוק כמה שתוספות אומר. אני לא אומר ש... והנקודה השלישית היא יותר עדינה משתי הנקודות הראשונות. אבל תוספות הלך עם זה על כל הדרך, כאילו, על כל הציר. והוא טוען שהמלאכות הללו, מלאכות הסתירה, קודם כל. מוחק המנת לכתוב, קודם עדית פה. וגם מה שאמרנו עכשיו, יש מלאכות שבהיעדר התכלית שלהם, אי אפשר בכלל להגיד שזאת מלאכה. בכלל לא המלאכה, גם רבי יהודה יתיר, וגם רבי שמעון יתיר, לפעמים זה יהיה פטור, אבל לעשות, לפעמים זה מותר לך תחילה, אבל זה בכלל לא קשור למלאכה שנצחה לגופה. הדר, אין כאן בכלל הגדרת המלאכה הספציפית, או בכלל הגדרת מלאכה, לדברי התוספות. עכשיו, נוסיף על זה משהו שהוא חשוב, זה, אם אתם זוכרים, קושיית רבי עקיבא איגר, ששאל על זה וכו', אפשר פה לחדד דבר משמעותי, הרי להלן עוד ילמד את זה, אבל אני אעמוד על זה עכשיו לרגע, כי זה יכול ככה להשלים את התמונה. במשנה בקופי עמוד ב' כתוב, הקורע בחמתו ועל מיתו, וכל המקלקלים פטורים. אז לפי פשוטה של המשנה, אדם שקורע על חמתו ועל מתו, מקלקל פטור, כמו שאמרנו, מלאכה שנצחה לגופה, ולא כמו שתוספות אומר. נכון? כי הרי תוספות אמר שזה דומה לקוצר, סליחה, למי שזומר, והוא לא מתכוון לקצירה, או למי שסוחט לא מתכוון לכבישה. אז זה לא בגלל שזה מקלקל, תוספות אומר, זה בגלל שזה לא מלאכה, ברור מדברי התוספות. וכאן לכאורה נראה שזה מקלקל, זה פשט המשנה, אפשר להבין, אבל הגמרא מסבכת את העסק. נכון, ככה את יכול להגיד, זה מקלקלים. הגמרא אומרת, אבל יש משניות, ברייתות, סליחה, שבהם כתוב שהקורע בחמתו חייב, ויש ברייתה שבה כתוב שהקורע על מתו חייב, והגמרא מתרצת ככה, היא אומרת, שיש קריאה על מתו שיהיה חייב, וזה קריאה על מתו שהוא חייב עליו בקריאה מצד ההלכה, ויש קריאה על מתו שיהיה פטור אם הוא קורא רק בגלל צער, ויש קריאה בחמתו שהוא חייב, ויש קריאה בחמתו שהוא פטור. זה כבר מסתבך, אמרו את הרבה שימו ממשך הגמרא, אבל גם כאן הגמרא מנסה לחלק, אומרת שהוא קורא בחמתו והוא בא להשקיט את יצרו, הוא כועס וכולי, אומרת רוצה כולם יראו שיש לו בגד קרוע, אז הוא חייב. עכשיו, זה לכאורה לא מובן, וכל הסוגיה שמסובכת, עוד נלמד אותה, לכאורה כל הטענה הזאת של הגמרא לא מובן. הרי כתוב במשנה שקורא על מנת לתפור, זאת קריאה. אדם שקורא מחמת אבלותו, הוא לא קורא על מנת לתפור. איך הוא חייב? לכל הפחות תהיה לפי רבי שמעון מלאכה שנצחה לגופה. לפחות, כן? או אולי בכלל לא מלאכה, איך זה יכול להיות? כן, איך אפשר להגדיר את זה כמלאכה? זה שיש לו מטרה חיובית בגלל ההלכה, מה זה משנה? כן, אבל זה קריאה. הוא רוצה שהבגד שלו יהיה קרוע, כן, הוא קורא את הבגד, זה מלאכה שלילית, וגם זה לא מתוכנן לתפירה. טוב, אז זה מורכב, אבל אני רציתי להציע, מי שלמד עכשיו מועד קטן, סיים עכשיו מועד קטן בדף יום, ישמח בתירוץ הזה, כי הוא יבין מה אני אומר, ואחרים ישמחו בלי קשר, בעזרת השם. אבל מי שלמד מועד קטן יבין, שאפשר לראות בהלכות אבלות, שהקריאה, היא לא מעשה שלילי, אומרת שזה פעולה, מעשה שמביע משהו, אלא למה קוראים את הבגד? כי אבל צריך ללכת עם בגד קרוע.
זו הסיבה שקוראים את הבגד. צריך ללכת עם בגד קרוע, ולכן יש הלכות ספציפיות, כמה צריך לקרוע, איפה צריך לקרוע, מתי אפשר לשלול את הקרע, מתי לשלול זה לתפור תפירה גסה, מתי אפשר לאחות את הקרע, כן, באיזה זמן וכולי. כלומר, הקריאה בשביל האבל היא הכשרת הבגד. כלומר, היא חלק מתהליך עיבוד הבגד. לא בגלל שיש לזה תכלית טובה, מוטיבציה חיובית. זה לא מעניין, זה לא רלוונטי במלאכות. זאת אומרת, זה יהיה לפחות מלאכה שנה צריכה לגופה, ויותר מזה לפי התוספות, זה בכלל לא מלאכה. לא, בגלל שהוא תיקן בגד. ככה מתקנים בגד. ולגבי הלחמתו, לחלק יש לכם אותו הדרך, וחלק צריך הגמרא בעצמה אומרת שזה תלוי ברבי יהודה, רבי שמעון, לא אכנס לזה, אבל צריך ללכת להבין את משמעות הקריאה באותו אופן. כמו, אני חושב, תבינו, כלומר, ראה שקריאה זה איזה מעשה, שדם עושה איזה עצבני, כאילו זורק משהו, כן? הגמרא מדברת ככה, אבל בבגד יכול שזה לא ככה. למשל, תחשבו על מרדכי. ויקרא מרדכי, אני יש משהו להגיד על פורים. ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר. הוא קרא בחמתו ובאבלו. מה הוא רצה? הוא לא רצה לעשות מעשה קריאה. הוא רוצה ללכת עם בגד קרוע. שזה מה שהגמרא מתכוונת. כן? במובן זה הקריאה היא באמת הכשרת הבגד. זה נדיר, זה לא דרך המלך. אבל כאן הקריאה היא באמת הכשרת הבגד. כמו קורא על מנת לתפור, אותו דבר. ואז היא חוזרת לקונטקסט של המלאכה. לא כמו תמיד, טוב, זה בעצם קורא על מנת לתפור. כלומר, כמו שקורא על מנת לתפור, הוא מכשיר את הבגד. הקורא הזה מכשיר את הבגד, רק שהוא רוצה ללכת עם בגד קרוע. ברור לכם שיש פה... כן, ג'ינס קרוע, כן? נכון? שקוראים ג'ינס, ללכת עם ג'ינס קרוע, נכון? אז צריך אחר כך לתפור כדי שיהיה מלאכה? לא, ברור שזה מלאכה. אבל ראיתי גם וגם. גם וגם מה? וגם מייסה קריאה, וגם... לא, מה שאני אומר שהמייסה קריאה הוא לא מספיק. זה מה שאני אומר, כי אם להגיד מייסה קריאה, כי זה טוב לי, כי זה נוח לי בבן הנפשי, זה לא קשור למלאכת קוריאה. מה זה? לא הבנתי, להחליף, לקחת בגדים אחרים? לא משנה, אתה צודק שהוא... לא, אתה צודק שיש מעשה, רק אני אומר, החיוב בשבת הוא לא על זה שעשיתי מעשה, כי אז השאלה, בסדר, עדיין זה לא, מלאכה צריכה להיות מוגדרת דרך המשמעות הפיזית, התוצאה שיש לזה, קורא מנת לתפור וכו', ואז עולות כל הקושיות, אבל זה בדיוק מה שתוספות התכוון להגיד, זה מה שאני רוצה לומר. תוספות התכוון להגיד שתכלית המלאכה קובעת את משמעותה. עכשיו, אם אתה הולך לזה שזה, קיימתי הלכה בהלכות אבלות על ידי מעשה קריאה, זה לא הופך את זה לקריאה במונחי המלאכות. קיימתי הלכה, אבל זה לא, זה פותר את הבא של מקלקל. זה, הרי זה מה שרבי עקיבא גר שאל, נכון? אומר, זה פותר את הבעיה של מקלקל, אבל תוספות אומר שזה בעיה של הגדרת המלאכה, איך זה פותר את הבעיה של הגדרת המלאכה? אז לכן הוא רוצה לסתות מתוספות, הוא רוצה להגיד לא כמו תוספות, הוא צריך להגיד, זה מקלקל, זה לא קשור להגדרת המלאכה. אבל אני מגן על תוספות עכשיו, ובאהדה אני מגן, באהבה. כן, אני חושב שהוא צודק, שהקריאה שלו קריאה טובה. אתה צודק שיש מעשה, אבל זה לא העיקר בהלכות שבת, זה מה שאני אומר. בהלכות שבת העיקר הוא שכיוון שהבגד צריך להיות קרוע, זה באמת קורה על מנת לתפור, זה. זה ממש המלאכה, זה מה שבאתי לומר. בסדר, אז בזה תרצנו את זה. טוב, מה... כאילו, זה די מתקרב לסוף, זה לא רחוק מ... מסוף הדברים, בעצם אני חושב שמה שנשאר לי, לימוד אב מתולדה כבר עברנו, נשאר מלאכה בהקשרה, זה מה שאמרתי עכשיו, נשאר לנו לדעתי רק לומר עוד מלאכת מחשבת שדילגתי על זה, אז נעשה את זה ממש בקיצור, גם באחד השיעורים האחרונים סקרתי את זה קצת, אז נעבור על זה. מלאכת מחשבת, יש הרבה דברים שדילגנו בדרך, אני עכשיו ככה סוקר את מה שאמרנו ונזכר מה שכחתי באמצע, אבל לא, מה לעשות. בסדר, הגענו לזמן. מלאכת מחשבת כמושג שמגדיר מלאכה בשבת. ראינו שלדעת אצל הרשב"א, אולי אצל רש"י, מלאכת מחשבת, המושג של מלאכת מחשבת יכול להיות מושג שמגדיר פעולה בעולם כמלאכה. כלומר, גם אם היא לא מלמדת את אבות מלאכה, אבל היא נעשית באופן מקצועי וככה עושים את המלאכה, זה מלאכה. כן, הרשב"א אומר על מי שמניחים את הביצים של התולעי משי בחיקם כדי לחמם אותם, כדי שהם יוולדו, כדי שיהיה אפשר להשתמש בהם אחר כך, שהם עושים מלאכה, כי זה מלאכת מחשבת, ככה מייצרים משי. זה חלק מתהליך ייצור המשי. אבל איזה מלאכה? זאת לא צריך להגיד, זה מלאכת מחשבת, כאילו, כן, הוא לא נכנס לזה. ברגע שזיהיתי מלאכת מחשבת, עכשיו יכול להיות שאחר כך צריך סיווג, לא צריך סיווג בשביל התראה, אבל זה לא העיקר. אני יודע שמלאכה היא מלאכה כי היא מלאכת מחשבת. אני טענתי אותו דבר גם לרבי שלקש ורבי יוחנן. בירושלמי, שכשהם מסתכלים בעולם וכל המלאכות הם מסווגים אותם, זה אב תודה שזה, תודה שזה, תודה שזה, מה שהם לא מוצאים,
מכניסים למגירה של מקי בפטיש, נכון? זוכרים, דיברנו על זה. שאלנו, בסדר, אבל יש הרבה דברים שהם לא הכניסו למגירה של מקי בפטיש. צריך קריטריון בסיסי יותר. אני אומר, כנראה שהם עבדו אותו דבר כמו הרשפה. הם קודם כל שואלו אם זה מלאכת מחשבת. כלומר, האם יש כאן מלאכה קונסטרוקטיבית, יצירתית, שנעשית בדרך מקצועית, כמו שההגדרה של המלאכה? יש, עכשיו צריך לראות למיין אותה. אחרי שעברנו את השלב הראשון, מיינו אותה, שמחים. לא הצלחנו, גם כן שמחים, כי יש מקי בפטיש. נכון? זה שיטת העבודה של רבי יוחנן וריש לקיש, ולכן הצענו לחלוק על ההצעה של רבי אשר וייס לגבי חשמל, שנלמד מרבי יוחנן וריש לקיש שחשמל זה מקי בפטיש, מהסיבה הזאת עצמה, כי כיוון זה לא מלאכת מחשבת, זה לא מקי בפטיש, ואי אפשר להסתכל על משהו ולהגיד ישר שהוא מקי בפטיש, קודם כל צריך להגדיר אותו כמלאכה, ואת זה לא עשינו, בסדר? זה הייתה הטענה שלי. אחר כך ראינו שמלאכת מחשבת יכולה להיות, או דרך מלאכת מחשבת אפשר להגדיר חיובים מסוימים. למשל, ראינו את זה בדיונים בדף ד' עמוד ב' ו-ה' עמוד א', לגבי יד, לגבי אדם שרק למקום מסוים וכו'. כל המקומות שבהם הגמרא אומרת מחשבתו משוויה למקום, או התאביד המחשבתי וכו'. כלומר, כיוון שבשבת אנחנו אומרים שמלאכה מוגדרת לפי מחשבתו של האדם, אז אם אדם ירק למקום מסוים, הוא השתיל למקום מסוים, אפילו שאין שם מקום ד' על ד', לא יצא מקום ד' על ד', כיוון שכך הוא רוצה, והמלאכה נעשית לטובתו, וכך היא דרך המלאכה להוציא את זה ממקום למקום. אז זו מלאכה. שוב, העיקרון של מלאכת מחשבת מאפשר ללכת מעבר לקריטריונים הרגילים. מקום שמנו זה יוצא, המקום שבו זה מונח, יכול להיות שזה עצמו גם מה שרבה אומר ביד, בוודאי אם נפרש את דברי רבה כשהצענו בשיעורים, לא בשיעור כללי, אבל בשיעורים היומיים, הצענו לפרש את דברי רבה על רקע דברי רב חיסדא. כן, שרב חיסדא אומר בדף זין עמוד א', שמי שזורק תח לדבילה על גבי, תח על גבי לבנה, דבילה נגיד, כן? אז הוא חייב למרות שזה בצד, ואין שם מקום ד' על ד', אבל אתה אומר, יש שם מקום ד' על ד', אבל רש"י לא אומר, ריבה לא אומר שמקום ד' על ד', וגם אומר אחר כך מי שזורק משהו ברשות שנתלה לקנה גבוה, גובה מאוד וכולי, אף על פי שאין שם מקום ד' על ד', הוא חייב, איך הדבר הזה יכול להיות? המכנה המשותף לכל אלה, שכיוון שבשבת מלאכת מחשבת עשרה תורה, וזה מה שהוא רוצה, הוא רוצה שזה ינוח על קנה, וזה נח. זה לא רבי עקיבא שהגדרה מופשטת, זה לא באוויר, זה נח. הוא רוצה שזה ינוח על הקיר, וזה נח על הקיר. זה לשתת חכמים שחולקים על רבי עקיבא, אבל גם לפיהם יש הגדרה של מקום, יש הגדרה שזה לא משנה. אם הוא, בשבילו זה המקום, אז זה מקום, ולפי זה יצאנו לפרש את דברי רבה. שרבה אומר, ידו של אדם כמקום ד' חשובה לו, שרבה לא התכוון להגיד פיקציה, שיד היא ד' ד' למרות שהיא לא ד' ד' ד'. אלא שהוא אמר שהכל תלוי במלאכת מחשבת, וכיוון שכמו שרב חיסדא אמר, גם על קנה זה 400, וגם על לבנה זה 400, כי הוא רצה להניח את זה במקום מסוים, ברשות היחיד או ברשות הרבים, ושם זה נח. אז לכן הוא חייב, בסדר, ככה, הזמנו, זה עניין שני של מלאכת מחשבת. ראינו דבר מיוחד שבשיעור כללי אמרתי שאין לזה מקור, אבל אחר כך עמיתי, הוא לא פה. תפסתי אותו, עמיתי שוורץ, הראה לי סוגיה שאולי אפשר ללמוד את זה, סוגיה למנחות, שאפשר ללמוד את זה משם, אני לא אעריך לגבי הסוגיה, אבל תשאלו, הוא יגיד לכם, אבל אני באמת בשבת לא מצאתי לזה מקור. מנחת חינוך אומר שבכל התורה כולה בישול יהיה בישול כל צורכו, הוא מוכיח מרש"י וכולי, בישול בשר בחלב, בישול בפסח, אסור לבשל כל צורכו, רק בשבת אומר אסור לבשל כבן דרוסאי, חצי בישול, שליש בישול. אומר המנחת חינוך, למה? מלאכת מחשבת, עשרה תורה. כלומר, זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה לאכול, אני שוכח, כל פעם שוכח את המילים האלה. בשר שרוצים לאכול אותו חצי בישול, איך קוראים לזה במסעדות? רר, רוצה לאכול, כן? הוא רוצה לאכול ככה, אז הוא חייב, כי זה מה שהוא רוצה לאכול. מנחת חינוך מבין שחייבים על זה, כי הוא רוצה את זה ככה. כי אנשים רגילים לבשל ככה. יוצא מדבריו לכאורה, שאם הוא משאיר את זה על האש, והוא לא, ומוכח שהוא לא התכוון, אז הוא לא יהיה חייב. אז אתה נראה לי מוזר מאוד, כאילו, המחשבה הזאת, אבל יש לה כנראה שורש בגמרא במנחות, לא נאריך. אז זה דוגמה נוספת לכך. ראינו שמרדכי, רן הביא אותו גם, כן? לגבי חק תוכות, מי שכותב על ידי מחיקה, יש אותיות מחוברות, והוא מוחק אותן, כן? אז זה נדון במסגרת סוגיה של חג תוכות. רואים, בגיטין, הם אמרו, הרשב"א אומר, זה גיטין ושבת אותו דבר, סוגיה לפנינו בקוף ג' קוף ד', אבל הם אומרים לא. בגיטין, אם אתה מוחק, זה שום דבר. צריך כתיבה, לשמה, צריך כתיבה ממש. אבל בשבת, לא אכפת לי באיזה דרך אתה כותב. מלאכת מחשבת עשרה תורה. אם עכשיו הדרך שבה אתה יוצר
זין ועוד זין, זה על ידי שאתה מפרק את החטא במחיקה. זה מלאכת מחשבת שלך, מלאכת מחשבת עשרה תורה, ולכן אתה חייב. אז זה הדבר, כן, זה עוד דוגמה של מלאכת מחשבת, וכמובן, לא נשכח, וזה נסיים, כמובן הדיון הגדול בין הראש לרש"י, לגבי גרמה וזורה וכל מה שקשור בזה, והגמרא בבא קמא דף ס' עמוד א', שם נאמר שאף על פי שבנזיקין, מי שמשתמש ברוח כדי להזיק יהיה פטור משום שזה גרמה, בשבת הוא יהיה חייב משום שמלאכת מחשבת עשרה תורה, וראינו כאן בדברי רש"י וכל מי שהמשיכו את דרכו, שזאת אמירה כללית. בשבת גם שימוש בחומר גלם, למרות שהוא לא בחומר גלם, באנרגיה, באנרגיה טבעית, זה יכול להיות אש, זה יכול להיות משהו אחר וכולי, אף על פי שאתה לא עושה מעשה ישיר, אז בנזיקין יש על מה לדבר, אם חייב או לא חייב, רוח, פטור, אש, חייב, בתנאים מסוימים, עם מי ליבה, הוא ליבה וכולי. בשבת, אם זה נעשה לרצונו ולמחשבתו, חייב, משום שמלאכת מחשבת עשרה תורה, השאלה היא לא אם נעשה מייסה, כן, מייסה נזק, כמו בנזיקין, כן, באופן ישיר, השאלה האם אדם תכנן משהו, יזם משהו והוא יגשים, את תוצאות פעולתו, גם אם הוא משתמש באחד מכוחות הטבע. וגם על זה אנחנו רואים מלאכת מחשבת עשרה תורה. אז בכל האופנים האלה, ויש עוד לא, צריך להגיד את כולם, מלאכת מחשבת מגדירה את אופי החיוב בשבת, ולפעמים גם מרחיבה אותו, כמובן גם ממעטת אותו, מקלקל, או דברים מסוימים, בשום הלכה בתורה, באיסור בתורה, לא נגיד שהוא מקלקל, הוא פטור בגלל שהוא מקלקל. רק בשבת, כן, ואותו דבר מלאכה שנה צריכה לגופה, לא נגיד לפי רבי שמעון, כן, שפטור. אז מלאכת מחשבת היא מגדירה באופן מהותי גם את החיובים וגם את הפטורים בהלכות שבת.